כבוד גדול, דן שפטן חזר לפרק שני בפודקאסט. להזכירכם, דן הוא מומחה ביטחון ואסטרטגיה צבאית, הוא ראש התוכנית הבינלאומית לביטחון לאומי באוניברסיטת חיפה, והוא מרצה בתוכנית הביטחון לתואר שני באוניברסיטת תל אביב. מה שלומך, דן? דווקא טוב. דווקא טוב. הרבה פחות גרוע ממוקירי זכרי שנמצאים באופן מתמיד באיזו תחושת החמצה גדולה. לא, יש מלחמה, יש לה קשיים, אבל אני מנסה לראות את הפרספקטיבה היותר רחבה, ואני מאוד אופטימי לגבי הטווח הבינוני והארוך. וואו. אז א', דבר ראשון, בפעם שעברה שדיברנו, אתה אמרת שאפילו מלחמה היא הכרח במציאות, ואנשים מתקשים לקבל את זה. ואתה חושב שזה שאתה מקבל את זה עוזר לך להיות אופטימי? אני פשוט מנסה להבין את המציאות. אני לא עושה את זה כדי להיות אופטימי או כדי לא להיות אופטימי. אני בכלל חושב שיש שני סוגים של אופטימיזם. אופטימיזם של אידיוט אומר, יהיה טוב, חייב להיות טוב. אופטימיזם מתוחכם אומר, יהיה רע, אבל אני אתחזק יותר מהר מאשר המצב יחמיר. זאת אומרת, הפער בין הטובים לבין הרעים, ביני לבין אלה הקמים עליי, ילך ויגדל. ואני צריך לדאוג שהוא ילך ויגדל. זה לא אני יושב והוא ילך ויגדל מעצמו. אני צריך לדאוג לזה שהפער הזה יגדל. אני צריך להתחזק בכל המובנים האפשריים. במיוחד בתנאים המיוחדים של ישראל במזרח התיכון, שזה אזור מאוד אלים, זה אזור שמלא באנשים מתוסכלים מהכישלון ההיסטורי שלהם, חלק מכריע של העולם הערבי, מתוסכל מהכישלון ההיסטורי הקשה של העולם הערבי, שנובע מהעובדה שמדובר בחברות לא קונסטרוקטיביות. זה אזור מאוד אלים, סוער, בלתי יציב. באמצע אוקיינוס של אלימות וחוסר יציבות, אתה לא יכול לקיים איזה אי של שלווה והרמוניה ואהבת האחר. אתה יכול לצמצם נזקים, לעשות בקרת נזקים, לנצל הזדמנויות, ליצור בריתות, להתחזק, ובאופן מתמיד להקדיש את עיקר המשאבים שלך לצד הקונסטרוקטיבי. זאת אומרת, לבנות חברה יותר פלורליסטית, תרבות יותר פתוחה, השכלה יותר רחבה, רפואה יותר מתקדמת, מדע יותר חדשני, מה שחברה בתרבות עושה, ולדאוג, אני חושב שדאגנו, שלמעלה מ100 שנים, כל עשור החיים שלנו הם יותר טובים, למרות העובדה שאנחנו נמצאים באזור שבו אנשים הורגים אחד את השני. כן. וכמובן שאם זה מה שהם עושים איש לאחיו, מה שהם יעשו לנו לא יכול להיות יותר טוב. עכשיו, חלק מהם אנחנו מצליחים להרתיע בכוחנו. חלק מהם הבינו שיש לנו אינטרסים משותפים ואפשר לתפקד איתם. במקום אחד מאוד מרשים, בייחוד האמירויות, יש ניסיון שיטתי לחנך את האליטות לפלורליזם, שזה בעיניי נפלא. לא דמוקרטיה חס וחלילה, אם היה דמוקרטיה שם זה לא היה אפשרי. דמוקרטיה יכולה לבוא בשלב יותר מאוחר. אבל אולי יום אחד זה הזרעים הראשונים של שינוי, מי יודע, אולי בערב הסעודית, אבל אם אתה מסתכל על המרכזים העיקריים של העולם הערבי, זה עולם כושל. הכישלון שלהם לא טוב לנו. למשל, אני הייתי רוצה שמצרים תהיה במצב הרבה יותר טוב ממה שהיום. למצרים אין עתיד. 110 מיליון בני אדם, שנמצאים כל הזמן על הסף שבין רעב ובין כמעט רעב. בעצם אין להם שום גורם פנימי, שום מנוע פנימי שיכול להביא אותם להתמודדות מוצלחת עם האתגרים של המאה ה-21, ואני מייצר כישראלי, כן? לא מתוך אהבת האדם באופן כללי. טוב לי כישראלי שמצרים בתור עוגן היציבות של האזור הזה תהיה במצב יותר טוב. אבל אני יודע שהכישלון שלה בין היתר מניע דעת קהל מאוד לוחמנית, שמקשה על אדם כמו סיסי, שמבין את הצורך בשיתוף פעולה, להעמיק את שיתוף הפעולה, ואני יודע שאני צריך כל הזמן להיות מוכן לדברים קשים, ולהיות מסוגל להתמודד איתם, אבל העיקר, שאת עיקר המשאבים שלי אני אקדיש לצד הקונסטרוקטיבי, את המינימום הנדרש כדי שנוכל לחיות, ואת הרוב הגדול כדי שנוכל לחיות חיים טובים. זה פחות או יותר
הפרספקטיבה. ואני חושב שזה מצליח, לא רע. כן, אז מצרים ואיחוד האמירויות זה היה שתי דוגמאות לקצוות של התייחסות למיתון. לא, קצוות אם אתה רוצה, זה הפלסטינים שאין להם שום מרכיב בונה, שום מרכיב קונסטרוקטיבי. הקצוות יכולים להיות דאעש, חיזבאללה וכולי. מצרים היא מדינה שהיא לא בקצה השלילי, היא בקצה של חוסר הסיכוי בגלל הגודל העצום שלה, ובגלל העובדה שהיא לא מפתחת תרבות שמסוגלת להתמודד עם האתגרים של המאה ה-21. אני מבין. אז פלסטינאים, זו דוגמה, זה השאלה העיקרית של ימינו. לא, היא לא השאלה. של רוב הישראלים ששואלים את עצמם לדעתי, הציבור. כן. אז אני חושב שהשאלה הכי רווחת היום בקרב הציבור, באמת בהקשר זה, למה אין לנו הכרעה בעזה? אם תרשה לי, אני רוצה להגיע לפרספקטיבות הרבה הרבה יותר רחבות, כי אחרת אנחנו נידרדר לרמה של האולפנים, ומאוד לא הייתי רוצה להגיע לשם. מה היא? בוא רק נסכים על זה. אני רוצה לדבר על ההקשר המאוד רחב, מהו האתגר שעומד היום בפני ישראל. הוא תוצר של בעיה גלובלית מאוד קשה, שעדיין לא למדנו, כל העולם הדמוקרטי, כל הציביליזציה המערבית לא למדה להתמודד איתו. אני אנסה להגדיר את הבעיה הזאת ולהסביר מדוע המלחמה האחרונה היא ביטוי של הבעיה הזאת. במקביל התרחשו שני תהליכים שהבשילו בסוף המאה הקודמת, ראשית המאה הנוכחית, שמצד אחד הרעים מתחזקים ומצד שני הטובים נחלשים. הגורמים הרדיקליים בכל העולם, לא רק פה, קיבלו לידיהם משהו שלא היה בכל ההיסטוריה האנושית. כל קבוצה רדיקלית יכולה היום לקנות בסופרמרקט, בבית מרקחת, בחנות הדשנים, את מה שפעם היה הפרורוגטיבה של מעצמות על. הרעיון הזה שמדינה מפגרת כמו תימן, מסוגלת לשלוח טילים בליסטיים, למרחקים עצומים, ולגרום נזק עצום לשייט העולמי וכולי, כל המרכיבים האלה רק מציבים מצב שבו הטכנולוגיה והזמינות של הטכנולוגיה מאפשרת לכל קבוצה רדיקלית קטנה להחזיק בידיה כלי נשק שמאפשרים לה לאיים על מעצמות חזקות מהן פי 100, ולמעצמות יש בעיה להתמודד עם זה, משום שהרדיקלים בכלל והערבים בפרט הצליחו להוציא את המלחמה משדה הקרב, ולהגיד שזה שיש לכם עדיפות צבאית עצומה, לא חייב להכריע את המערכה. יש לנו דרך ללכת סביב העניין הזה. אנחנו לא חייבים לבוא להתנגשות מצח עם הכוח הצבאי שלכם, אלא אנחנו יכולים לראות מתוך גני הילדים ובתי הספר שלנו, אל תוך גני הילדים ובתי הספר שלכם. ובצורה כזאת אנחנו נהרוג לכם את הילדים שלכם, ונכפה עליכם להרוג לנו את הילדים שלנו. אנחנו רוצים שתהרגו את הילדים שלנו, כי אז יש תמונות, והתמונות האלה לא תאפשרנה לכם להמשיך את המלחמה בישראל. בעצם הברברים מחזיקים בידם היום כלי נשק יכולים, וכל אחד יכול באמצעות האינטרנט לדעת מה לעשות עם מה שהוא קונה בסופרמרקט ובבית המרקחת, ולהרכיב דברים מאוד מורכבים, טילים, אמצעי דיוק, GPS, ועוד מעט יבוא הדבר שהוא לאין שיעור יותר חמור מכל מה שאנחנו רואים היום, וזה נשק ביולוגי. ההתקדמות הטכנולוגית הכי דרמטית בזמן האחרון היא של הביוטכנולוגיה, ופתוגנים אפשר לייצר בכל מטבח. במצב כזה הוא יהיה עוד יותר חמור. כלומר, כל קבוצה קטנה של ברברים יכולה, ברברים פרימיטיביים, עם כמה אנשים שיודעים לקרוא באינטרנט ולמדו באוניברסיטאות שלנו כימיה כדי לעשות נשק כימי, ביולוגיה כדי לעשות נשק ביולוגי, אולי פעם פיזיקה כדי לבנות נשק גרעיני. כל הרעיון הזה של חברות שכשלו בהתמודדות עם העידן המודרני, שנדחקו לשוליים וראו את החיים הטובים שלנו, של הדמוקרטים, הליברליים, הפתוחים, והם יש להם עולם ערכי של ימי הביניים. הם באים מעולם אחר לגמרי, הם באים מיקום ערכי מקביל. מי שגר בעזה זה לא אנשים כמונו.
זה אנשים כמו, הם בני אדם, גם היטלר היה בן אדם, גם פול פוט היה בן אדם, גם ג'ק המרטש היה בן אדם, אבל הם בני אדם שבאים מיקום ערכי מקביל, שאין לו שום קשר עם מערכת הערכים, שהם למדו לדקלם את המילים זכויות אדם ודמוקרטיה וכו', ולהשתמש בערכים שלנו בתור הנשק העיקרי נגדנו. והגורם הזה, בגלל השינויים הטכנולוגיים, מונע מהחזקים להשתמש בשני הכלים העיקריים שתמיד החזקים השתמשו נגד הרדיקלים הברברים. האחד זה התעלמות. טוב, אתם קבוצת טרור, אתם קטנים, אנחנו יכולים לחיות עם הנזק הקטן שאתם יכולים לגרום. הנזק שהם יכולים לגרום הוא ענק, ולכן התעלמות היא לא אופציה. דבר שני, אנחנו גם לא יכולים לחסל אתכם, כי תמיד היכולת השיעורית שלכם היא כזאת שאתם יכולים לפגוע בנו באופן בלתי נסבל מבחינתנו. ולכן אפילו אם נחסל 90% או 95% של מה שיש לכם, ו-95% של האנשים שלכם, עדיין אתם יכולים לגרום לנו נזק, כי הסיפוק החולני שלכם נובע מלגרום לנו נזק. אין לכם סיפוק בזה שאתם נותנים לילדים שלכם עתיד יותר טוב, אתם אומרים לילדים שלכם, העתיד היותר טוב שלכם זה אם אתם תהרגו את הילדים של הצד השני. ומול הדבר הזה, שמחזק מאוד את הרעים ואת הברברים, וכל קבוצה קטנה מקרבם, הטובים, מבחינת מערכת הערכים שלך ושלי, הפלורליסטים, הדמוקרטים וכו', שהם לא מושלמים, הם רק יותר טובים מכל אחד אחר אי פעם, אבל לא מושלמים. אנחנו תמיד הסכמנו ובצדק לקשור יד אחת מאחורי הגב במאבק שלנו נגד הברברים. כי אמרנו, אפילו נגד הברברים אנחנו לא רוצים להפוך להיות כמותם. הרי מה הדבר הכי נורא שאפשר להגיד לישראלי בריא בנפשו? חס וחלילה אתה תהיה כמו הפלסטינאים. חס וחלילה אתה תהיה כמו האויבים שלך, כמו הגורמים הרדיקליים בעולם הערבי. ולכן אנחנו קשרנו לעצמנו יד אחת מאחורי הגב, ואמרנו, אנחנו לא עושים דברים ברברים, וטוב שכך, וחשוב שכך. והשאלה היא תמיד, איך אתה מאזן מצד אחד, בין להיות מספיק תקיף כדי לשמור על החיים, לבין להיות מספיק גמיש ומספיק פתוח, כדי שלחיים יהיה טעם ויהיה ערך. כי לקיים שרידות של ג'וק, כן? הג'וקים הם כנראה גורמים שיכולים לשרוד כמעט כל דבר. השאלה אם אתה רוצה להיות ג'וק, אני לא רוצה להיות ג'וק. כן? אני רוצה להיות אדם בן תרבות, ולכן קשרתי לעצמי יד אחד מאחורי הגב. מה שקרה בעשרות השנים האחרונות, אנחנו קשרנו לעצמנו את היד השנייה מאחורי הגב. וזה קרה כאשר נוצר עיוות חולני של הליברליזם לכיוון של פרוגרסיביזם. אני אנסה להסביר איך נוצרה הבעיה, מה מקורה ואיך צריך להתמודד איתה. ואנחנו עומדים בחזית של הציביליזציה המערבית שמתמודדת עם הבעיה הזאת. איך נוצרה הבעיה? היא נוצרה כאשר החברות הליברליות הדמוקרטיות הצליחו בצורה מסחררת לפגוע בשני האיומים הגדולים על המערכת הליברלית. האחת, על הפשיזם, הנאציזם במלחמת העולם השנייה, והשנייה על הסטליניזם בברית המועצות, על ידי קריסת ברית המועצות. ואז אנחנו סיפרנו לעצמנו מעשייה, שאומרת, מעכשיו כל העולם יראה את היתרון העצום של השלטון, של המשטר הדמוקרטי, של העמדה הפלורליסטית, של החברה הפתוחה, של מערכת הערכים הליברלית, ומי שירצה חיים טובים יהיה דמוקרט, יהיה ליברל. עכשיו זאת הזיה גמורה, אבל היו הרבה אנשים שהאמינו בהם, ואחד מהם מוכר לכולנו היטב, שמעון פרס. אני לא מכיר הוזה יותר גדול, אדם שהיה יותר רחוק מכל דבר במציאות מאשר שמעון פרס. מה אמר שמעון פרס לגבי המזרח התיכון בשנות ה-90, שנות ה-80, שנות ה-90? הוא אמר, וזה כתוב בספר שלו, המזרח התיכון החדש, הרי עכשיו ברור לכולם שחיים טובים זה החיים של החברות שיש בהם שלום ודמוקרטיה,
ומכיוון שכל בני האדם רוצים חיים טובים, זאת אומרת, הם יהיו חייבים ללכת לכיוון של שלום ודמוקרטיה, ולכן גם הערבים ירצו שלום ודמוקרטיה. ואם השליטים האוטוריטריים, הדיקטטוריים, המושחתים שלהם, לא ייתנו להם שלום ודמוקרטיה, הם יסלקו את השליטים האלה, ויביאו שליטים שיתנו להם שלום ודמוקרטיה, ובא לציון גואל. אין דבר יותר הזוי, יותר מטורלל מהציפייה, שאין לה אפילו אחיזה במציאות, קל וחומר. רק את זה אני לא מבין. למה? למה היא כל כך... משום שאנשים רוצים לספר לעצמם מעשיות, ואנשים שלא מסוגלים לחשיבה אסטרטגית, שמעון פרס הוא מקרה מאוד בולט בעניין הזה, אני פעם אמרתי לו, בהתחלה זה נשמע טוב, אמרתי לו, אתה כמו בן גוריון, יש לך כוכב צפון. ואז הוא הרגיש מאוד טוב. אמרתי לו, בדרום. כן? משום שבאופן שיטתי, כל מה שאמרת, תמיד היה לא נכון. כן? אבל בעיקר התזה הזאת, אבל זה לא רק פה. למה אבל לא פה, למה זה לא נכון? אבל זה בכל העולם המערבי, כי כל אחד רוצה לספר לעצמו מעשייה. למה זו מעשייה? רק אני לא כי משום מה שנחשב חיים טובים לך ולי, לא נחשב חיים טובים בעיני מישהו שלהרוג אותך, זה בשבילו החיים הטובים. הבנתי. המושגים שלנו ושלהם של חיים טובים, אני שוב חוזר לעניין. יקום מקביל ברמה הערכית. עכשיו, האם הם יכולים להשתנות? בהחלט. שינויים תרבותיים התחוללו, אני רוצה להזכיר לך, רק ב100 השנים האחרונות, מדינה מוסלמית בשכנותנו, טורקיה, עברה שינוי חיובי בתרבות הפוליטית בימי אטאטורק, ועברה שינוי בתרבות הפוליטית בכיוון השלילי בימי ארדואן. שינויים פוליטיים הם אפשריים, שינויים תרבותיים הם אפשריים. איחוד האמירויות שאתה דיברת. איחוד האמירויות מנסה לכונן שינוי תרבותי. אני מקווה שהוא ייקלט, אני מקווה שהוא יצבור מסה קריטית. מעניין. אבל ההנחה שחייבים לעבור שינוי תרבותי, והשינוי התרבותי הזה חייב להיות חיובי, הוא הזיה שהיא טובה למשורר שיכתוב על זה שיר. אבל אם חס וחלילה אנשים מקשיבים לבן אדם כזה, ברמה האופרטיבית, הפוליטית, המדינית, הם עלולים להיקלע למה שאנחנו נקלענו בתוכנית אוסלו, שהייתה בנויה על ההזיה חסרת הבסיס הזאת, שרבין אימץ אותה ומכר אותה לציבור הישראלי משמעון פרס ומהאנשים שלו. אבל לא רק פה, תראה מה קרה באירופה. באירופה התחילו להאמין שכל העולם בהדרגה עובר תהליך של מה שאירופה עברה. ואם גרמניה וצרפת יכולות לחיות בשלום ולא להיות אויבות זו בזו, אז זה בהכרח חל גם על רוסיה וחל גם על פוטין, והייתה להם אגדת עם, מסוג אגדות העם האלה, השמעון פרסיות, הייתה להם אגדת עם שאומרת, It is a matter of interdependence. אנחנו כולנו תלויים זה בזה. אז אין בעיה שגרמניה תהיה תלויה בנפט ובגז של הרוסים, משום שהרוסים תלויים אוירוס בכספים שמגיעים מגרמניה או מאירופה המתועסת, המתוחכמת, המפותחת, כדי שלפוטין תהיה מספיק שחיתות בתוך הקלפטוקרטיה שמנהיגה את רוסיה. ושאני דיברתי באירופה, בעיקר בגרמניה, על מלחמה בלב אירופה ועל רוסים בתור ברברים, אני קיבלתי שם, קראו לי מיסטר רטרו. כן? הבן אדם שמייצג את ראשית המאה ה-20, אמרו לי, אתה אפילו לא מייצג את המציאות של המחצית השנייה של המאה ה-20, אתה חי בעולם שלא קיים יותר, מה אתה מדבר איתנו? על מלחמות, על פוטין או על רוסיה שמתנהגת בצורה ברברית, למה שרוסיה תעשה מלחמה באוקראינה? הרי נאטו מתפוררת לנגד עיני רוסיה, למה לה לעורר את נאטו? כן? למה? כי הם ברברים, כי זה מה שהם רוצים, כי העולם הערכי שלהם אין לו מפגש, ואגב, המפגש בין הרוסים לבין שאר האירופאים הרבה יותר הדוק מאשר בין הערבים לבינינו במזרח התיכון. זאת אומרת, ברוסיה יש מרכיבים של תרבות פלורליסטית, עם יצירות אומנות ותרבות מהסוג שמתכתב עם מה שקורה במרכז אירופה ובמערב אירופה. ואפשר לטעון גם על העולם הערבי.
אפשר לטעון הכל, אפשר לטעון שעכשיו אנחנו יושבים בגשם ובלילה ובחושך ומדברים על פיקאסו. לטעון אפשר כל דבר, רק אי אפשר להביא שום נימוק רציונלי שמבסס את זה. מבחינה אנליטית זאת איוולת גמורה. מלמדים את זה באוניברסיטאות אמריקניות, משום ששם השתלטה תפיסה שאומרת, בוא נספר לסטודנטים שלנו דברי תפלות, והם יאמינו בזה אחר כך, ואז הם יהיו פרוגרסיביים וווק, ולא במקרה יצאו להפגין בעד חמאס. כן? בסדר, אפשר. כן? קיבלתי. אבל אתה היית במהלך של להסביר את הברברים נגד הציבים. כן, כן. אבל על כל הגלובוס, כן. רגע, אז אני אומר, אנחנו התרבויות הליברליות, הדמוקרטיות, הפלורליסטיות של הציביליזציה המערבית, שאנחנו לא רק הטובים, אלא גם החזקים. לא רק שאנחנו השגנו הרבה, אלא שבאופן בלתי נמנע יצטרפו אלינו, ולכן אנחנו יכולים להוריד את ההגנות שלנו, אין עלינו איום כל כך גדול. למה שרוסיה תנהג באופן כזה שבגרמניה יצטרכו צבא אמיתי? בגרמניה עד למלחמת אוקראינה היה שלט שהיה כתוב עליו הצבא הגרמני, מאחורי זה לא עמד הרבה, כן? שלא לדבר על מקומות אחרים באירופה. לצרפתים היה צבא, אבל גם זה היה מאוד מוגבל. אנחנו רצינו לספר לעצמנו את האגדה, שאנחנו לא זקוקים לזה יותר. ואגב, בכל תולדות הדמוקרטיות, דמוקרטיה אף פעם לא הייתה מוכנה למלחמה. כי תמיד הרעיון שתהיה מלחמה נחשב כאיזה דבר, כן, אפשרי ברמה התיאורטית, אבל למה שאנשים יעשו דבר כזה? כי ההנחה תמיד היא, הם אנשים כמותנו. האם הם בני אדם? כן. האם הם בני אדם כמותנו? לא. האם יש בקרבם גם אנשים כמותנו? כן. אבל לא הם מקבלים את ההחלטות, לא הם מכתיבים את ההתנהגות של הקולקטיב. ומה שקרה, זה שמרוב תחושה של ניצחון בלתי נמנע, אנחנו החלשנו את עצמנו, מה שקראתי קודם, לקשור גם את היד השנייה מאחורי הגב. והתחלנו לספר לעצמנו מעשיות, שכמובן הגיעו מהמקום העיקרי שאסור להקשיב לו, זאת אומרת מהאקדמיה, מתחומי האומנות, מהאנשים היפים, כן? שגם מסבירים שאם יש לך מספיק פיגמנטים, אז אתה קורבן, ומי שאשם זה מי שלבן, ומי שלבן זה דרך אגב לא מי שיש לו אור לבן, למשל היהודים הם לבנים, גם היהודי אתיופי הוא לבן, והוא אשם בקולוניאליזם, כן? זה מערכת המושגים המטופשת, שכל כך רווחת בקרב צעירים אמריקנים, בעיקר כאלה שהלכו לאוניברסיטאות העילית. אני אמרתי לפני זמן קצר לאיזו ידידה שלי, יותר טוב שיש לך בן בעזה מאשר בן בהרווארד, משום שבן בעזה יכול להיפגע פיזית, בן בהרווארד יחזור אלייך גם אווילי מבחינה אנליטית וגם מעוות מבחינה ערכית. לא בהכרח, אולי הוא שם ילמד רק כימיה אורגנית, ואז אולי זה לא יקרה לו, אבל במדעי החברה והרוח, זה מה שיספרו לו בתוך המערכות הללו. אז כן, אז בעצם אתה אומר שארצות הברית היא החזית של ההתפוררות הזאת של הציביליזציה מול הברבריות? ההתפוררות הייתה קיימת בכל מקום, כולל פה. פה פחות, כן? הייתה לנו הזיה כזאת, היא יצרה את אוסלו, חטפנו את האינתיפאדה השנייה, למדנו ל-20 שנה והתחלנו לשכוח מול עזה, כן? אבל אם אתה מסתכל על אירופה, עד מלחמת אוקראינה זה היה שם הכי חמור באירופה. אירופה התעשתה קצת אחרי המלחמה באוקראינה ואחרי ההגירה, אחרי שהם למדו מה זה להביא את סוג המהגרים שהם הביאו מאפגניסטן ומפקיסטן ומסוריה. אז הם קצת למדו, הם עכשיו במצב הרבה פחות גרוע מאשר הם היו קודם לכן, ובארצות הברית אני חושב שהתופעה הזאת תשתנה עכשיו. אבל מה שאני רוצה להפנות את תשומת לבך, זה להקשר עוד הרבה יותר רחב. כאשר הרדיקלים התחזקו, היכולת להילחם בהם נחלשה. משום שאנחנו אמרנו לעצמנו
שהם בכלל קורבנות, הם לא יכולים להיות אחראים למה שהם עושים, משום שהם סבלו מהקולוניאליזם, משום שהם סבלו מן האדם הלבן, משום שהם מקופחים, משום שאנחנו נהגנו כלפיהם לא יפה, וכל פעם שמתנהגים בצורה ברברית, אנחנו בעצם אשמים, כי מה אנחנו עשינו להם שאנשים כל כך נחמדים הפכו להתנהג בצורה כל כך איומה ונוראה, ואנחנו שללנו מעצמנו את היכולת להתמודד עם התופעה הזאת. ומה שקרה לנו, קורה בעצם בכל מקרה, כאשר אתה לוקח משהו טוב, ואתה עושה משהו שהוא עקרונית בכיוון הטוב, אתה לוקח אותו רחוק מדי בכיוון הזה. וקשה מאוד לקבל שיכול להיות יותר מדי מדבר טוב. That there can be too much of a good thing. כל מערכת הערכים שלנו, של זכויות אדם, דמוקרטיה וכו', בנויה על לאומיות. משום שכדי לוותר לאנשים אחרים ולוותר על פריבילגיה שיש לך, אתה צריך להרגיש סולידריות כלפי האנשים שאתה מוותר להם. למשל, אתה אומר, אני מוכן לשלם מיסים יותר גבוהים, כדי שלא יהיו בקרבי אנשים רעבים ועניים עוני מרוד. אבל למשל, האם אתה מוכן לעשות את זה בשביל הודים בקלקוטה? לא, ויש לנו גישה חיובית להודים, אנחנו רק אומרים, ההודים הם לא חלק ממערכת הסולידריות שלנו. אם אתה אומר, יש לי פריבילגיה ואני מוכן לוותר עליה כדי גם לאחרים יהיה, כי אם להם יהיה משהו טוב, גם לי יהיה טוב, זה אתה יכול לעשות בתוך מסגרת סולידריות. יכולים למשל גברים לבוא ולומר, יש לי פריבילגיה בראשית המאה ה-20, שאני שולט בכל המערכות, כדאי לי לוותר על הפריבילגיה שלי, כי אני רוצה שתהיה לי אישה ששווה לי, כי זה גם טוב לי. וגם הבת שלי, וגם האמא שלי, וגם האישה שלי, אני רוצה שלכולנו יהיה משהו שווה, כי הם חלק ממערכת הסולידריות שלי. הם במובן הזה, כשלהם יותר טוב, לי יותר טוב, אפילו אם אני ויתרתי על פריבילגיה, אתה זקוק למערכת סולידריות. וזה לא נכון בנוגע רגע, מעבר למשפחה, זאת אומרת, מעבר ליחסי השארות של משפחה או שבט, המסגרת היחידה של סולידריות רחבה היא הסולידריות הלאומית. ולכן אתה יכול לקיים דמוקרטיה במדינה עם לאום, כי אתה אומר, אני מוכן שגם אנשים שאני לא מסכים איתם, אבל הם חלק ממערכת הסולידריות, יהיו חלק מקבלת ההחלטות, ואני מוכן לקבל את מה שטוב בשבילם, אם הם חושבים שזה טוב בשבילם. אז לאומיות נדרשת לכל מערכת הערכים החיובית שאנחנו רוצים. כן. אבל למה בעצם זה לא יכול להיות גלובלי? רגע. זה בעצם השאיפה הדמוקרטית. עוד לפני הגלובלי. נגיע מיד לעניין הגלובלי. סולידריות לכלל האנושות. אין דבר כזה. כי אנשים לא מרגישים ככה. זה מעשייה. זה קונסטרוקציה של מרצים באוניברסיטאות, משוררים, סופרים, עיתונאים, כל האנשים שצריך להיזהר מאוד כשמקשיבים להם. אין חיה כזאת, אין סולידריות גלובלית, זה פשוט לא נכון. אתה יכול להטיף לזה, אבל זה לא, אנשים לא מזדהים עם המערכת הזאת. אפשר לייחל לזה? תראה, אני גם מייחל שאצלי במגרש החנייה יהיה חד קרן, והוא לא ייקלע לפקקי תנועה, כי אני אוכל לרחף בו. אתה יכול לייחל לניצחון של ישראל במלחמה. בוודאי. אז אתה יכול לייחל לעולם שבו... לא, אני לא רוצה להתחיל לייחל לדברים... תראה, אני יכול לעמוד על גג של בניין, לקפוץ ולייחל שבמהלך נפילתי הגרביטציה תתבטל. אני יכול לייחל. אתה צריך להיות... זה חוק טבע שהשוני בין לא, בני אדם. אני לא יודע מה יהיה בעוד 1000 שנים. אני למשל לא יודע אם יום אחד תקום סולידריות אירופית. אני יודע שהיום אין. אני יודע שהיום מי שמדבר בשם סולידריות אירופית ומנסה ליצור פדרציה באירופה, כמו הפקידות בבריסל של האיחוד האירופי, לא מקבלת את התמיכה של הציבור במדינות האלה. בבריטניה כבר ראינו למה זה הביא, ובמדינות אחרות יש מגמה בכל אירופה של פחות פדרליזציה של אירופה. אם האירופים ירגישו סולידריות כלל אירופית, יופי, אני בעד.
כן? אני רק צריך להסתכל במציאות ולשאול את עצמי, אם אני מדבר על מציאות שאפשר לעודד אותה, כי היא כבר, כל המסד שלה כבר קיים ורק צריך להשלים אותה, או שאני מפנטז לחלוטין דברים שלמשורר זה נשמע נפלא. תראה, אני מניח שהשומעים שלנו לא יודעים גרמנית, אז אני אחסוך לכולם לצטט את המילים של העוד על השמחה בסוף הסימפוניה התשיעית, כן? אבל נאמר שם בין היתר... אתה יודע, בוודאי. אז דווקא נראה לי נהדר לשמוע. עכשיו אתה רוצה? כן, זה לא... Freude trinken alle Wesen aus den Brüsten der Natur, alle Guten, alle Bösen folgen ihre Rosenspur. כן? למשל, חדווה יונקים כל בני האנוש משדי הטבע והולכים בעקבות נתיב השושנים שלהם. כן? Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weit. כל בני אדם יהיו אחים במקום שבו כנפי הכתיפה שלך בחייך. זה שיר נפלא, אני שר אותו כל הזמן, אני מכיר אותו, אני אוהב אותו, אני רק לא מוכן שזה ינחה את המדיניות שלי. אגב, הדבר הזה הוא ההמנון של האיחוד האירופי. כן? אמנם רק המוזיקה, אבל אלה המילים, והמילים הן נפלאות, ומשוררים כותבים דברים נפלאים. כן? דרך אגב, היו גם טקסטים שסטלין השתמש בהם על שוויון בין בני אדם, שהם נפלאים. אני רק צריך להבין שזה מניפולציה, ועובדים עליו. הלאומיות הזאת עם הסולידריות הלאומית החיובית, מה הביא עליה חורבן באירופה? יותר מדי לאומיות. האויב של לאומיות זה יותר מדי לאומיות, ויש לזה שם. פשיזם. זה שוביניזם, פשיזם, נאציזם. כן. כאשר אתה אומר, הלאומיות היא הדבר המכריע, היחיד, הדומיננטי, העליון, אתה פשיסט. כן. ואז הפשיזם מגיע לשבר, וטוב שהוא הגיע לשבר, וכשהפשיזם הגיע לשבר, מי שסבל זה הלאומיות. כן. זאת אומרת, האירופים לא רצו לפתח לאומיות, כי בא להם מישהו טיפש עם השכלה אקדמית מפותחת, ואמר להם שלאומיות חייבת לגלוש לפשיזם בסליפרי סלופ, כן? בדרך הבלתי נמנעת שאתה חייב להגיע. לא. במדרון החלקלק. במדרון החלקלק. לא. האנטידוט של פשיזם זה לאומיות בריאה. אם אתה רוצה שהלאומיות תצליח, אתה תעשה לאומיות במידה. ברגע שאתה מביא את הלאומיות לצורתה השלמה והרדיקלית והקיצונית, אתה הורס את הלאומיות. כן. ומה שאני טוען זה שאותו דבר קרה לליברליזם. הליברליזם נהרס בעצם הימים האלה, על ידי יותר מדי ליברליזם שנקרא פרוגרסיביות. ולזה רצית להפנות את תשומת ליבי מקודם, הבנתי. כן. ואני רוצה לומר שאם אתה אומר, כמו למשל ארגוני זכויות האדם בשנות ה-80, בשנות ה-90, שאמרו, כשאנחנו מגינים על עצמנו, במאמץ לגיטימי של הגנה עצמית, בואו ננסה לצמצם את הפגיעה בבלתי מעורבים. כן. אגב, אני לא אוהב את הביטוי חפים מפשע, כי זה אומר כאילו שהחיילים הם פושעים. לא, בלתי מעורבים, אנחנו רוצים לצמצם עד כמה שאפשר. מצוין. נזק אגבי. נזק אגבי, כן? בואו נצמצם את זה. אי אפשר לבטל את זה, בואו ננסה לצמצם את זה ככל האפשר. מה שהיום זה ארגוני זכויות אדם, כולל הגדולים, Amnesty International, Human Rights Watch, זה בעצם ארגוני תמיכה בטרוריסטים. כי הם מסבירים שאלה קורבנות, ובגלל שהם קורבנות, הם עושים השוואה מוסרית בין העובדה שאנחנו לא מושלמים, לבין העובדה שהם ברברים מושלמים, ואומרים, טוב, אלה לא מושלמים ואלה לא מושלמים. בקיצור, הם מקעקעים את היכולת של בני תרבות להגן על עצמם. והם בעיניי אויב של הציביליזציה המערבית. ואויב של הליברליזם. ארגוני זכויות האדם. לא כולם, אבל כן. רבים מאוד שאני מכיר, ותחת השם ארגון זכויות אדם, כן, ומי מקדם את זכויות האדם באום, כן?
הצפון קוריאנים, הקובנים, הסורים, האיראנים, במקום להגיד להם, אתם ברברים, אין לכם מקום, איתכם לא מדברים על זכויות אדם, הם לומדים לדקלם מילים שהם אפילו לא מבינים, בערכים שלא אומרים להם שום דבר, וזה חלק גדול מאוד מהעולם. רוב המדינות בעולם הם כאלה, ולכן ארגון האומות המאוחדות עשה הזניה, פרוסטיטוציה, של הדיון בדמוקרטיה וארגוני זכויות אדם, כי מי שמדבר על זה, זה רוב של משטרים אוטוריטריים, טוטליטריים, ברברים, מכל הסוגים האפשריים. האם אנחנו מושלמים? לא. אבל יש הבדל גדול בין לא להיות מושלם בדבר טוב, ולהיות מושלם בדבר רע. ומה שאני טוען עכשיו הוא, שהפרוגרסיביזם הוא האויב של הליברליזם, והוא קושר לו את היד השנייה מאחורי הגב, והוא מביא לפשיזם. זה מה שאני אנסה להראות עכשיו בכמה דקות. מדוע? קודם כל, משום שברגע שהציבור הרחב מרגיש שהליברליזם לא מגן עליו, ואומרים לו, מי שיגן עליך מפני ברברים שמגיעים לאירופה, מאפגניסטן ופקיסטן וסוריה, זה הפשיסטים, אז הוא תומך בפשיסטים. ומה שקורה, תראה, אני באתי ב-2015 למשרד הקנצלר בברלין, ולקנצלרית לא נתנו לי לגשת והם צודקים, בגלל, אמרתי להם מה אני עומד לומר לה, אבל דיברתי אל העוזרים הבכירים ביותר שלה, ואמרתי להם, אתם יצאתם מדעתכם, אתם מייצרים מפלגה פשיסטית בגרמניה. עוד לא ידעתי שזה יהיה AfD ושזה יהיה בדיוק כמו שזה קורה עכשיו, אבל הכיוון היה בלתי נמנע. וזה מה שקרה בגרמניה ובהונגריה ובשוודיה ובדנמרק ובאיטליה ובצרפת, וקורה ממש בעצם הימים האלה באוסטריה, כן? באופן בלתי נמנע, בוודאות. ומי שהביא את זה זה הפרוגרסיבי. כי הם אמרו, כל אדם שנמצא במצוקה בעולם, יש לו זכות לבוא לאירופה. זכות. אני לא יכול לקבוע אם הוא יבוא או לא יבוא, יש לו זכות לבוא לאירופה. ואי אפשר לגרש אותו. אגב, גם לנו יש פה כאלה שצריך לגרש אותם. כן? ואני לא הייתי נותן לאף אחד בעולם זכות לבוא לכאן, פרט ליהודים נרדפים, או ליהודים לא נרדפים, אם הם רוצים לבוא לחיות כאן. כי זאת מדינת הלאום של העם היהודי. אבל מה שקרה בכל רחבי העולם, וקורה עכשיו בארצות הברית, זאת הגירה שבארצות הברית אין מאחורי הסכנה כל כך מיידית כמו שיש באירופה. מה קורה באירופה? הרי המדינות האלה שדיברתי עליהן, פקיסטן, אפגניסטן, סוריה, מדינות אחרות בעולם הערבי, הביאו על עצמם חורבן, ולכן בורחים משם אנשים. למה יש חורבן במדינות הערביות? בגלל התרבות, כן? שלא ישקרו לי, וזה שקר, או טמטום או שקר. או שאומרים לי, זה בגלל הקולוניאליזם, כן? אז קודם כל הקולוניאליזם זה כבר דורות אחורנית, אז אל תספרו לי מעשיות. שנית, בהודו היה פי 100 יותר קולוניאליזם, מאשר בכל העולם הערבי גם יחד, ובהודו יש דמוקרטיה. ולהגיע בהודו לדמוקרטיה משיטת הקסטות, זה הישג עצום. האם אני אוהב את הדמוקרטיה ההודית ורוצה אותה בישראל? לא. אבל האם זה הישג מונומנטלי, ושלא ישקרו, אתה צריך להיות מטומטם או שקרן, כדי להגיד שזאת תוצאה בלתי נמנעת של הקולוניאליזם. ואו שאומרים לי, אוקיי, זה העוני. סליחה, מדינות ערביות בחלקן הן עשירות מופלגות. עיראק היא מדינה עשירה באופן מופלג, לוב היא מדינה עשירה באופן מופלג, זה תרבות. רק מפחדים לדבר על תרבות, כי ברגע שמישהו מדבר על תרבות, קופץ איזה אידיוט וצועק גזען, ובמקום להגיד לו, לך מפה, מטומטם, אז אתה אומר, אוי לא, אני לא גזען, אתה מתחיל להתנצל. תרבות מסבירה את ההתנהגות האנושית יותר מכל דבר אחר, גם הרבה יותר מאשר הצד הכלכלי. עכשיו, אם בא בן אדם שהרס את מדינתו בגלל התרבות שלו, ובורח לאירופה ואומר, אני רוצה לקבל את התרבות האירופית, אפשר לשקול, לתת לו להיכנס. אבל אם הוא מביא איתו את התרבות הקלוקלת, המאוסה, הדוחה, שהרסה את המדינה שלו, ועכשיו הוא מביא אותה לאירופה,
את היחס לנשים, את האלימות, את הבטלה, את ההסתמכות על מערכת הרווחה האירופית באופן מתמיד וכו'. אם כך, צריך למנוע ממנו להיכנס, ואם הוא כבר נכנס, צריך לגרש אותו משם. ואם אתה לא מגרש אותו, התוצאה הבלתי נמנעת היא שאנשים אומרים, רגע, אני לא מוכן להיאנס ברחובות על ידי כל מיני כנופיות פשע בשוודיה, ומהמדינה שקיבלה הכי הרבה מהגרים פר קפיטה, היא עכשיו עברה לקוטב השני, כי היא הבינה מה זה עשה לשוודיה, כאשר אתה מביא אנשים מתרבות שלא מתיישבת עם התרבות שלך, שלא מוכנים להיות חלק מהתרבות שלך, אלא רוצה מולטי-קולטי להביא איתו את התרבות שלו, ושוב, התרבות שהביאה חורבן על החברה שלו, את החורבן שלו הוא מייבא אליך לאירופה. והפתיחות הבלתי מוגבלת שאומרת, אנחנו נפתור את בעיות האנושות. איך תפתור את בעיות האנושות? אתה אומר, כל מי שסובל בכל מקום בעולם, יכול לבוא לאירופה. יש בעולם מיליארדים של אנשים שבאמת סובלים, לא מעמידים פנים של סבל, באמת סובלים. תביא את המיליארדים האלה לאירופה, כל המין האנושי יסבול. כולם יהיה להם רע. אז תחשוב רגע על המשמעות של הדברים האלה, כאשר אתה רוצה להיות יפה, כאשר אתה רוצה שיואהבו אותך. תחשוב אם אתה מביא על עצמך קטסטרופה, כי אתה רוצה שיואהבו אותך. זה מה שקרה לחלק גדול מן... עכשיו, הטענה שלי שהיא רלוונטית גם למלחמה שלנו פה. מה שהברברים, כמו חמאס, כמו חיזבאללה, כמו הגורמים שתומכים בהם ביהודה ושומרון, בג'נין, בשכם, בטול כרם, במקומות אחרים, מה שהם אומרים זה ככה. אנחנו יכולים לפגוע ביהודים באופן שהם לא יכולים להתעלם מאיתנו, כי אנחנו נראה עליהם מתוך בתי הספר ובתי החולים והמוסדות של אונר"א, ונבנה עיר תחתית ונבנה הכל, ואז אנחנו נהרוג אותם, ושהם יבואו לפגוע בכלי הנשק שלנו, כיוון ששמנו את כלי הנשק שלנו על הילדים שלנו, הם בתקווה, זה מה שהם רוצים, שנהרוג את הילדים שלהם, ואז יש תמונות, והתמונות האלה יגרמו לאמריקנים, לגרום לישראלים להפסיק להילחם, וזה כבר גרם לקנדים ולצרפתים, ואפילו לגרמנים, להטיל אמברגו על ישראל. אז האמברגו הוא לא חשוב מבחינה צבאית, כן? כי אנחנו לא תלויים, לא בקנדה, לא בבריטניה, ואפילו לא בגרמניה, שלשם זה קצת יותר חשוב. אבל עצם העובדה שהם רוצים להילחם בנו באמצעות הערכים הפלורליסטיים של החברה המערבית שהם בזים להם, שהערבים בזים לערכים האלה, זאת אומרת, זה לא הערכים שלהם, הם משתמשים בערכים שלנו כדי לקעקע אותנו. והאתגר שלנו, וזאת המשמעות של המלחמה הזאת, האתגר שלנו הוא מצד אחד להישאר בני תרבות, ומצד שני להגן על עצמנו. והצירוף הזה הוא מאוד קשה. באחד הספרים שלי קראתי לזה, להיות ספרטה כלפי אויבינו ואתונה כלפי פנים. זאת אומרת, מצד אחד להטיל על עצמנו מגבלות שרק מדינה בת תרבות מטילה על עצמה, ואגב אנחנו יותר טובים בזה מכל אחד אחר אי פעם בהיסטוריה האנושית. פשוט תבדוק טרוריסטים פר נזק אגבי. גם את ההתנהגות האמריקנית במלחמה בשטח בנוי, הבריטית, או כל אחד אחר שנלחם מבין התרבויות המערביות, ישראל במצב לאין שיעור יותר טוב מכולם. עכשיו, האם אפשר עוד יותר להשתכלל? כן. האם עשינו טעויות? כן. בוודאי, אנחנו לא מושלמים. תופתע לשמוע, אנחנו בני אדם, ולכן אנחנו לא מושלמים. אוקיי, רק יותר טובים מכל אחד אחר. אבל אנחנו גם הגורם המושמץ ביותר, לא רק על ידי ארגונים דוחים, כמו ארגון האומות המאוחדות, אלא גם על ידי מה שמתיימר להיות בית משפט בינלאומי, שלכאורה עוסק בעובדות, אבל בעצם מוכתב מהעובדה, שגם הוא תוצר של האו"ם או ארגונים בינלאומיים, שבהם יש רוב לברברים ולאנשים שהם לא בני התרבות הפלורליסטית, שאין להם מרכיבים פלורליסטיים בתוך התרבות שלהם. וזה משמעותה של המלחמה.
עכשיו, מה משמעותה? האם ברברים יכולים להביא בני תרבות למצב שבני התרבות לא יכולים להגן על עצמם בגלל הערכים של בני התרבות? זאת השאלה שעומדת עכשיו על הפרק. והיא עומדת על הפרק, ישראל היא הראשונה, אנחנו הכנרית של המכרה, אבל זה עומד בפני כל התרבות המערבית. אולי אני אביא לך דוגמה שאתה צעיר מדי מכדי לזכור. 1968 נחטף המטוס הראשון של אל על לאלג'יר. באותם ימים אמנם היו חטיפות מטוסים, אבל זה היו כל מיני קובנים בפלורידה שרצו לטוס בחזרה לפלורידה. אז הם היו חוטפים מטוס. חטיפה ברברית, כמו שהערבים יודעים לעשות, התחיל באופן מסיבי ב-1968. ואז הסבירו לנו שזה בגלל היהודים. זה לא בעיה של העולם, זה בעיה של היהודים. וזה הכיבוש, והפלסטינאים, כל מיני מעשיות מהסוג שעיתונאים נתפסים אליהם בקלות, כי אתה יודע, עיתונאי זה אחד שבא למזרח התיכון, ואחרי 3 ימים הוא כותב ספר שנקרא The Middle East, Yesterday, Today, Tomorrow. כן? זה באמת, ברוב הגדול של המקרים, לא תמיד, אבל ברוב הגדול של המקרים, שטחיות בלתי רגילה, אנשים עם השקפת עולם פשטנית, שמנסים למכור את השקפת העולם שלהם, דרך הדיווחים שלהם וכו'. והיום כולם יודעים שטרור זה בעיה של כולם. וכל העולם יודע שצריך להתמודד עם טרור, משום שזה לא רק בעיה של היהודים. וגם מה שקורה עכשיו, אנחנו רק הראשונים שנתקלים בזה בהיקף כל כך גדול. ואני שוב אומר לך, ברגע שנגיע לטרור ביולוגי, אני חושב שאנחנו לא רחוקים מזה, כי זה פשוט זמין, והברברים, אם יש דבר אחד שבהם הם יצירתיים, זה איך להרוג בני אדם. היצירתיות במזרח התיכון ממוקדת בשאלה הזאת. איך אתה הורג בני אדם? למה? כי זה מה שהם עושים רוב הזמן. בלבנון, בירדן, בסוריה, בעיראק, בתימן, באלג'יריה, בסודן. תבדוק מה קורה כאן במלחמות אזרחים בכל האזור הזה. כן. ולכן זה אופייה המיוחד של המלחמה. עכשיו, מה הם עשו במלחמה? הם הפכו את עזה למקום הכי מבוצר בתולדות האנושות. כי עזה מבוצרת לא רק ב-RPG ולא רק בטילי נ"ט ולא רק במנהרות ובעיר תת-קרקעית, היא גם מבוצרת בניו יורק טיימס וב-BBC ובאמנסטי אינטרנשיונל וב-Human Rights Watch ובבית הדין הבינלאומי בהאג ובאום ובגורמים הפרוגרסיביים בכל רחבי העולם, והם אמרו, אנחנו נהרוג אתכם ואתם לא תוכלו לפגוע בנו. והם גם התחברו למשהו שהוא אינסטינקטיבי, אבל אתה צריך להיזהר ממנו, ברעיון שצריך להפסיק את המלחמה. עכשיו, להפסיק את המלחמה נשמע דבר טוב, נפסקת מלחמה, נפסק ההרג. למשל, אם היינו מפסיקים את מלחמת העולם השנייה, אם המערב היה מפסיק את מלחמת העולם השנייה ב-1943, היינו חוסכים 100,000 הרוגים. אבל זה היה עולה לנו מיליונים של הרוגים. אז צריך היה לגמור את המלחמה ולהכניע את האויב ולגרום לו חורבן כזה שמאז ועד היום אין עוד מלחמת עולם. זה גם הודות לנשק הגרעיני, אבל גם לשאלה איך נגמרה מלחמת העולם השנייה. אפשר לעשות ברשותך זומין מתוך מה שאתה אומר לישראל, למלחמה ולהביא את ודאי, הנה זה בדיוק מה שאני עושה. אז פשוט השאלה היא, כי עולה מתוך מה שאתה מדבר גם הדיון לגבי הרג בני בלתי מעורבים, ואיך עושים את זה וזה, וגם כמה אנחנו צריכים להיות קשובים לארצות הברית. שעכשיו זה נורא בולט. קודם כל, אני מציע כמעט אף פעם לא להקשיב לאמריקאים. יש חריג אחד, התקופה של ג'ונסון, קיסינג'ר, ניקסון, כן? ששם האמריקאים עשו את הדבר הטוב ביותר, ובזכות זה יוצב כאן בסוף שנות ה-70 הסדר שהתקיים כ-50 שנה, וזה דבר מצוין ונהדר. ברוב הגדול צריך לעבוד עם האמריקאים, וחס וחלילה לא להקשיב להם. כמעט תמיד מה שהאמריקאים אומרים הוא לא נכון, צריך לעשות את ההפך. אבל אתה לא מסכים שצריך אותם מאחורינו כרוח גבית כלכלית? כן, אז זה האתגר של ישראל. כן. מצד אחד, להגביר באופן מתמיד את שיתוף הפעולה עם ארצות הברית, מצד שני לא להקשיב להם. בוא אני אתן לך כמה דוגמאות. שאם היינו מקשיבים להם, מדינת ישראל לא הייתה קיימת. למשל, כבר בתקופת טרומן,
טרומן כותב איגרת לבן גוריון ומנסה לכפות עליו להחזיר פליטים. אם היינו מחזירים את הפליטים ב-49, הייתה כאן מלחמת אזרחים ומדינת ישראל לא הייתה קיימת מזמן. כן? וקנדי, דרך אגב, עם אותה חוכמה של להחזיר פליטים ולתת לערבים חלקים של הנגב, וכל מיני תפיסות, כמעט תמיד מה שהאמריקאים מציעים, זה מטומטם לחלוטין. בואו ניתן לך דוגמה מהזמן האחרון כדי להמחיש את הדברים. החות'ים זה חבורה של ברברים פרימיטיביים שיושבים בתימן, וארצות הברית מכירה בחות'ים כארגון טרור. מגיע ביידן להיות נשיא ארצות הברית, הוא מסיר את החות'ים מרשימת הטרור, נותן להם סיוע הומניטרי, עושה אמברגו על סעודיה ועל איחוד האמירויות שעושות מלחמה נגד החות'ים. עכשיו, מה עשו החות'ים? למה הסעודים בזה? החות'ים פגעו בחצי מתפוקת הנפט של ערב הסעודית. הם השפיעו על מחירי הנפט בעולם, הם גרמו למיליוני אנשים להיות רעבים בגלל עליית מחירי הנפט בעולם. הם פגעו בבעלת ברית של ארצות הברית. מה יכול להיות יותר מטומטם? מהו טמטום יותר מזוקק מאשר לבוא לחות'ים, להוריד מעליהם את הסעודים, באיומים, באמברגו, להוריד מעל גבם את האמירתים ואת הסעודים, ולתת להם סיוע הומניטרי. הרי זה תמצית הטמטום שניתן לעלות על הדרך. אגב, ארצות הברית פעלה אחר כך בכיוון ההפוך, כן. החזירה אותם לרשימת הטרור. כן? כן, זה כל פעם הנשיא המתחלף. עכשיו, מה לומדים החות'ים? מהטמטום של ארצות הברית, הם לומדים, אם אתה רוצה סיוע הומניטרי, תפגע בארצות הברית, תפגע באינטרסים החיוניים שלה, תפגע בבעלות הברית שלך, יבואו האמריקאים ויעזרו לך. כן. כן? האמריקאים כמעט תמיד, בוא ניתן לך דוגמה, מדברים על החמאס בעזה. קונדוליסה רייס הפעילה לחץ על ישראל, כדי שהחמאס ישתתף בבחירות ב-2006 ברצועת עזה, אמרנו לה, אבל לפי הסכמי אוסלו, רק מי שמכיר במדינת ישראל יכול להשתתף בבחירות. אבל היא אמרה דבר אחר, היא הייתה מתוחכמת, היא למדה באוניברסיטה האמריקאית, אז היא באה עם הרעיון המבריק שאומר ככה, נביא אותם לבחירות, אף אחד לא יבחר בהם, כי הרי הפלסטינים רוצים שלום, ואז הם יבחרו באיש השלום, יאסר ערפאת, כן? ואז יהיה שלום. עכשיו, מה קרה? כמובן ההפך, כן? הם זכו בבחירות. קח לך את וויליאם רוג'רס, תוכנית רוג'רס אחרי מלחמת ששת הימים. ישראל תחזיר את כל השטחים, כן? שהיא כבשה במלחמת ששת הימים, בהתחלה דובר על החזית המצרית, אחר כך היה גם האפיק הירדני של התוכנית הזאת, ומה שישראל תקבל בתמורה, זה יהיה באום, איזה נייר שיהיה כתוב, משהו שהוא חסר ערך לחלוטין, אפס משמעות, כן? שום דבר. בגלל שאמרנו לא לאמריקאים, קיבלנו בסופו של דבר שלום. עכשיו, אני שוב אומר, יש חריג. ישנו אדם מתוחכם, כמו ניקסון, אדם מאוד מאוד מתוחכם, שבזכותו במידה רבה מאוד זה הצליח. זה הנרי קיסינג'ר. כבר ג'ונסון נקט במדיניות הרבה יותר חכמה מאשר אייזנהאואר. אז יש אפשרות שהאמריקאים, לא כל אמריקאי מוכרח להיות מטומטם, אבל לעתים מאוד קרובות. עכשיו, מה קורה למשל עם עניין רפיח? באים האמריקאים ואומרים, אם תיכנסו לרפיח, העולם יעמוד מלכת, כן? יהיה שם טבח המוני, אי אפשר להזיז 1.3 מיליון אנשים מרפיח, בשום פנים באופן, אל תיכנסו לרפיח, כי אחרת מי יודע מה יהיה. נכנסנו לרפיח, מה קרה? מעט מאוד נפגעים אזרחיים, ומדינת ישראל יכולה לשלוט בצורה יותר טובה על הסכנה של הברחת נשק ממצרים לתוך רצועת עזה. כן. שבאים ואומרים, בואו תעשו עסקה שבעצם תיתן לחמאס לשקם את מעמדו ברצועת עזה תמורת החטופים, אתה שולל מסינואר את המוטיבציה להתפשר, כי אתה אומר לו, לא משנה מה תעשה, כן. האמריקאים כבר יכפו על ישראל את השלב שלך. בשביל להבין יותר
האם להקשיב להם כן או לא, זה בדרך כלל ביחס למשהו, זאת אומרת, ביחס למטרות שלנו. ואני הייתי שמח להבין ממך יותר מה אתה חושב שהיא המטרה של המלחמה, ומה אתה מגדיר ניצחון. אני רוצה לומר שניצחון ואסטרטגיה זה עניין מצטבר. מי שלמשל אומר, מה המטרה שלכם בעזה, לא מביא בחשבון שבעזה לא יכול להיות פתרון, הוא חושב במונחים של פתרון. בוא נאמר כך, הנכד של הנין שלי ילחם בעזה. כי זה מה יש בעזה, יש שם עזתים. אם יהיו שם נורווגים, אנחנו סיפרנו לעצמנו מעשייה באוסלו, שבגדה המערבית יושבים נורווגים. אולי עכשיו הזמן לחשוף את עמדתי הפוליטית. אני בעד יציאה מן הרוב המכריע של השטחים, אני תמכתי בהינתקות ואני לא חוזר בי, אני תמכתי בנסיגה בלבנון ואני לא חוזר בי, אומרים עליי שאני נביא החד צדדיות, כי כתבתי על זה ספר לפני 25-30 שנה, על העניין של החד צדדיות. המטרה שלי היא לא להישאר שם, המטרה שלי היא לצאת משם. אני לא רוצה לטנף את עצמי בכיבוש ובהקמת מעלה יריחו, או מעלה רחב על יד יריחו. אין לך שאיפות משיחיות. אין לי את כל המרכיבים האלה. אני רק אומר, מי שמספר לי, את המעשייה, כאילו שביהודה ושומרון יש שם איזה אוסף של שוחרי שלום וכל מה שצריך זה להראות רצון טוב, הרי ישראל שוב ושוב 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 הציעה לפלסטינים מדינה עצמאית, והם הסבירו לנו, אנחנו מוכנים לקבל גם את הגדה והרצועה במהלך המאבק כדי להביא חורבן על המדינה היהודית. כי בניגוד לשקר, שאני כבר שמח שהוא לא רווח בחברה הישראלית, לא היה בשום שלב אף פעם שהם ויתרו על זכות השיבה. וזה לא איזה רעיון אידיאולוגי, זה המוקד, זה הדבר המכריע. כל יתר הדברים של הסכסוך עם הפלסטינים זה הערת שוליים. זכות השיבה זה הדבר המכריע. כל היתר זה הערת שוליים, אפילו ירושלים, הרבה פחות חשוב מאשר שאלת זכות השיבה. אבל אני רוצה לחזור למלחמה הזאת ולומר כך. אנחנו היום צריכים להוכיח, קודם כל לעצמנו, ושנית לעולם כולו, שאנחנו מסוגלים לגבות גם מברברים, מחירים שגם הברברים לא מוכנים לשאת בהם, וברצועת עזה כבר השגנו את זה. הבאנו חורבן על רצועת עזה, כתוצר לוואי של העובדה שכל בית היה ממולכד, וכל בית היה עמדה צבאית, ומתחת לכל בית ספר וכל בית חולים הייתה מנהרה עם מערכת צבאית. ואני גם לא רוצה שעזה תשוקם בעתיד הנראה לעין, אני לא רוצה להרוג את האנשים שם, אבל אני רוצה כן לשמור אותם במעמד של חסרי בית להרבה מאוד זמן, כדי שיהיה ברור בכל העולם הערבי מה קורה לאחים המוסלמים. זאת אומרת שהם לא יהיו הגורם שיוכל להציג בעולם הערבי ניצחון, כי אחרת הם ישתלטו על מצרים, על ירדן, על סעודיה. וזה אתה אומר התפקיד שלנו במלחמה, להראות שאפשר להפיל את הרעיונות האלה. התפקיד שלנו במלחמה הוא במקביל לגרום לאויב נזק שהוא לא יכול לעמוד בו, שאפילו הוא לא יכול לעמוד בו. אבל הרג אזרחים זה כן משהו שהוא יכול לעמוד. ובמקביל להישאר בני תרבות. זה האתגר שלנו, ואני חושב שאנחנו מצליחים. בעזה אנחנו הצלחנו להרוג עשרות אלפי טרוריסטים שמגיע להם למות, וצריך להרוג עוד כמה שרק אפשר מן החלקים של חמאס, או כל מי שמשתף פעולה ועובד עם חמאס, ולהרוג אותם בהיקפים של עשרות אלפים, כי יש עשרות אלפים ברברים, אז צריך להרוג עשרות אלפים, וכבר הרגנו עשרות אלפים וזה דבר טוב. החורבן בא על עזה כתוצר לוואי של העובדה שכל בית הוא עמדה צבאית. אז לא רק לפי המשפט הבינלאומי, אלא גם לפי כל מערכת ערכים שאפשר לעלות על הדעת, צריך להחריב את הבית הזה. ואני גם רוצה להחריב הרבה מאוד בלבנון. שוב, משום שהבתים הם מקומות תחסון לטילים, ולכן אני חייב לפגוע גם בבתים האלה. ואני רוצה להמשיך להרוג את אנשי חיזבאללה, ואני רוצה להמשיך לרדוף אותם, ואני רוצה להמשיך להביא חורבן על התשתיות הצבאיות שלהם, ואני רוצה גם
שטחי ההיערכות הצבאית שלהם להביא חורבן, וכיוון שהם עשו את שטחי ההיערכות הצבאית בתוך מבנים אזרחיים, אני אביא חורבן על המבנים שהם כבר לא אזרחיים. הם היו אזרחיים עד שהם השתמשו בהם לצרכים האלה. וכל זאת, בלי לרדת לרמה של הסביבה הערבית שבה אנחנו חיים. כי אם יש דבר שמחריד אותי מבחינה ערכית, זה להיראות כמו הפלסטינים. כן? לא כמו החמאס? מה? לא, כמו הפלסטינים. משום שיש לי בעיה עם הפלסטינים, עם העם הפלסטיני, הרבה מעבר לחמאס. שדמות המופת היחידה של העם הפלסטיני, ואגב, לצערי גם של חלק גדול מהערבים אזרחי ישראל, זה טרוריסט שהורג יהודי. זה דמות המופת היחידה. לבתי הספר בקרב הפלסטינים קוראים על שם מי שהרג יהודים. ומי שהרג יותר יהודים הוא יותר גיבור, והוא יותר מכובד, ומשלמים לו הרבה כסף, ואין להם דמויות מופת קונסטרוקטיביות. דמויות המופת שלהם הם הורגי יהודים. זה הדבר היחידי. אז ליפול לרמה שלהם זה שלנו יהיו גיבורי תרבות שהם הורגי פלסטינאים? אם אתה צריך להרוג טרוריסט פלסטיני, הוא באמת אחד הגיבורים שלי. אבל בעיניהם הם הורגים... לא מעניין אותי בעיניהם. לא מעניין אותי. כשהם אומרים גיבור... אני לא רוצה אפילו לשמוע, לא מעניין אותי. לא מעניין אותי מה חושב האנס על הנאנסת. כן? לא, אבל מעניין אותך לא להיות כמו האנס. נכון. נכון. אז אתה רוצה לראות את המציאות באופן יותר ברור ממנו. אני רואה את המציאות, אני יודע שזה מה שהוא חושב, לא מעניין אותי, לא במובן האנליטי, במובן האנליטי אני הקדשתי את חיי, כדי ללמוד את חיי המקצועיים, כדי ללמוד מה הם חושבים עליי. אבל זה שהוא לא חושב כמוני, ודאי שלא. הוא בא מיקום מוסרי אחר. עכשיו, האם יש בקרבם אנשים נהדרים? אני רק לפני שבוע וחצי, דיברתי עם סלאם פיאד, שהיה ראש הממשלה של הפלסטינים, ולא במקרה, הוא יושב עכשיו בפרינסטון, כן? ומכיוון שהוא בונה אומה ואיש קונסטרוקטיבי, ויש לו מערכת ערכים כמו שלי, לכן בעם הפלסטיני אף פעם לא היה לו יותר מ2% תמיכה. אז אותם אנשים שתומכים בסלאם פיאד, איתם אני יכול להסתדר מצוין, אבל הם מיעוט זניח, אפילו לא שולי, בקרב הפלסטינים. רק ברמת הערכים שלנו, משהו שאני חושש ממנו זה שאני לא שומע במה שאתה אומר רגע, ואתה אומר את זה בריש גלי, מה שנקרא, רגע ניצחון, רגע סוף, קצה למאבק. אם אתה רוצה פתרון, אתה רוצה משהו שאחריו, אז אני אומר לך מה הגדרת הניצחון שלי. זה, וכבר אמרתי את זה. כן. למעלה מ100 שנים, חיינו שלנו נעשים יותר ויותר ויותר טובים כל עשור. כן. אנחנו חברה יותר פלורליסטית מאשר אי פעם בעבר, ואנחנו חברה יותר מצליחה מבחינה כלכלית ומבחינה מדעית, ובכל הבחינות האפשריות מצבנו הרבה יותר טוב מאשר אי פעם בעבר. לפי דעתי, הדבר היחידי בחברה הישראלית שנעשה יותר גרוע, והוא האיום הגדול על עתידו של העם היהודי, זה החרדים. בעיניי זה הבעיה מספר אחד. הגענו בזה בפרק הקודם, וזה עורר המון פרובוקציות. אורח החיים החרדי הוא בעיניי אויב קיומו של העם היהודי. צריך לשבור את זה בכוח, ואין שום דרך אלא בכוח. אין בעיה להיכנס לפה, בואו רק נסיים לסגור את עניין הניצחון. הניצחון שלנו, תראה, אני אתן לך דוגמה ספציפית. אני הייתי פעם באחד העימותים בעזה, הייתי באל-ג'זירה בערבית, ברגע של הפסקת האש. ואומרת לי המראיינת מדוחה, אומרת לי, תראה, בעזה חוגגים ורוקדים ברחובות, ובישראל יש חמיצות. כן? אז מי ניצח? אמרתי לה, תראי, אתם יכולים לחגוג בג'ורה עוד 70 שנה, אתם חוגגים בג'ורה 70 שנה, תחגגו, לא מעניין אותי. לא מעניין אותי מה אתם חוגגים. כן? אותי מעניין שלי יש חיים טובים, ולאלה שנאבקים בי, יש מחיר שהם לא מסוגלים לשאת בו, והם מייללים, והם מתלוננים, אז שיללו ויתלוננו. אז אתה אומר, ל100 שנה הקרובות, גם, בדיוק כמו 100 שנה האחרונות, אנחנו נראה סגסוג והתגברות? תראה, אני לא יודע מה יהיה בעוד 100 שנים, אני כבר אהיה בפנסיה, ואולי מישהו אחר יקבל, בעוד 100 שנים אולי אני כבר אהיה בפנסיה, אולי, אמן. ומישהו אחר יהיו לו רעיונות, לא יודע. אני יודע
שבדור שניים הקרובים, אני לא רואה שינוי חיובי אצל הפלסטינים משני טעמים. א', שינוי כזה לא מתרחש מהיום למחר, צריכים להיות לו ניצנים, ואני רואה את המצב רק נהיה יותר ויותר גרוע בקרב הפלסטינים, ומה שהם למדו, למשל מהעימות האחרון, תהיו ברברים, תערפו ראשים, תאנסו נשים, תשרפו גופות, ואז יבואו כל הליברלים בעולם ויגידו, אוי, מה אפשר לעשות בשביל הפלסטינים, ויתנו לכם סיוע הומניטרי. כן? ובעצם, לבנות את חמאס על ידי סיוע הומניטרי מטומטם של ארצות הברית. לאנוס את ישראל, לשפוך על עזה כל כך הרבה סיוע הומניטרי, שכבר אין להם יותר מקום איפה לאחסן את זה, כן? אז אתה אומר, אין הגדרת ניצחון של רגע אחד מכריע. הניצחון הוא מצטבר. הניצחון הוא ההישגים של החברה הישראלית, והכישלון המוחלט של החברה הערבית. תראה, נלחמו בנו במלחמת יום הכיפורים, 3 מדינות חשובות, מצרים, סוריה ועיראק. תסתכל 50 שנה יותר מאוחר עלינו, תסתכל על מצרים, תסתכל על סוריה, תסתכל על עיראק. הבנתי. במה אנחנו השקענו? בלבנות חברה, וגם להגן על עצמנו. במה הם השקיעו? בשחיתות, באלימות, באימוץ תרבות שלא מתאימה להתמודדות עם האתגרים של העידן המודרני, ולכן אני לא רואה בעניין הזה צורך באיזו תמונת ניצחון. אנחנו נעמוד עם רגל כזאת על איזה בונקר ונתקע בו איזה דגל. בשביל זה צריך להיות פרימיטיבי. הצורך בתמונת ניצחון זה בעיניי דבר שטוב לעיתונאים. הוא לא צריך להיות טוב לאומה. אומה צריכה להסתכל ולומר, הנה יש לנו עכשיו הזדמנות, הגנו על חיינו, עכשיו יש לנו הזדמנות לתת לחיים שלנו משמעות יותר טובה. חברה יותר חופשית, תרבות יותר פלורליסטית, כלכלה יותר מפותחת, הזדמנויות יותר רבות. כל הדברים שבני תרבות עושים, זה הניצחון. זה הניצחון. זה שאני אומר לך, זה לא עומד להיגמר, עלול להיתפס בעיני הציבור כאילו אני פסימיסט. ואני רוצה להסביר מדוע אני חוגג באופטימיות לגבי מגמות. אני רואה את המגמות השליליות נפגעות, ואני רואה מגמות חיוביות מתחזקות. ואם אתה רוצה אחר כך נגד החרדים, אני תמיד מוכן לדבר בשמחה, בכל הקשר שהוא, משום שבעיניי הם איום על העם היהודי. אני ממש אשמח להבין את זה יותר לעומק, אבל כן, נסיים את עניין. עוד נלך קודם פשוט אתה מדבר על משהו אינסופי, אני חושב שאנשים כן יבינו את זה. אתה רוצה שנשרוד הרבה זמן ונשגשג יותר מהאויבים שלנו. איך אנחנו בכלל מודדים הישג בחיים שלנו, כן? בוא ניקח את הדבר שהכי חשוב לי בחיי. הילדים שלי. כן, בדיוק. מה, יום אחד הילד שלי יבוא מבית הספר ויגיד, סיימתי בית ספר עממי וזה תמונת ניצחון? בדיוק. לא, אני שואל, האם עזרתי לו קצת במידת יכולתי המצומצמת להיות בן אדם הגון, כן? להיות בן אדם פורה, להיות בן אדם שתורם לחברה, להיות בן אדם שיכול ליהנות מהילדים שלו, כן? אני שואל את עצמי שאלות ארוכות טווח, אני לא שואל... נראה לי פשוט ממש מובן, לגמרי, אני ממש מבין את זה. עכשיו אני רוצה להסביר לך למה אני אופטימי. כן. אני חושב שמה שקרה זה צירוף של כמה מרכיבים. קודם כל, הפרוגרסיביזם מיצה את עצמו. באירופה הוא כבר נמצא בירידה, הייתי יותר שמח אם הוא היה נמצא בירידה בלי עלייה של הימין הקיצוני, אבל אני חושב שבדיאלקטיקה בין המרכיבים האלה, מה שהתחזק זה דווקא הגורם המרכזי, ובאירופה אתה רואה כל מיני אנשים שיש להם, כל מיני מפלגות ותנועות שיש להם שורשים פשיסטיים, שהתנתקו במידה רבה מאוד מהשורשים הפשיסטיים שלהם. אתה רואה את זה באיטליה בצורה מאוד מרשימה, אתה רואה את זה בצרפת, שהאנטישמים הכי גרועים זה השמאל, כן? מלנשון וכל הכנופיה שלו, ומי שמצטרף לקהילה היהודית במחאות ענק נגד אנטישמיות זה מרין לפן. כן. כן? אז האם אני שייך לאגף הזה? לא. האם אני שמח לראות שמשהו שהיו לו שורשים כמו לאבא שלה, עכשיו בא לידי ביטוי אצלה והולך לכיוון יותר מתון? כן. באירופה
התקופה שבה הערכים הפרוגרסיביסטים בעצם הרסו את אירופה דרך העניין של ההגירה, בגלל עניין ההגירה ומלחמת אוקראינה, כן. הדברים האלה... המטוטלת זזה לצד השני. הדברים האלה משתנים. כן. ובארצות הברית התחילו להבין שאותם אנשים שהם נגד ישראל הם גם נגד ארצות הברית. זאת אומרת, זה גם תופעה אנטי-אמריקאית. גם האמריקאים לבנים מדי בשביל הפרוגרסיבים. גם האמריקאים אשמים לכל בעיה שיש למישהו, שיש לו יותר מלנין בעור, שיש לו יותר פיגמנטים, ולכן הוא צדיק, ולכן הוא מושלם, ולכן הוא צריך לפצות על תקופת העבדות, כאילו שרק בארצות הברית הייתה עבדות. הרי העבדות היא יותר תופעה של שחורים מאשר של לבנים, כן? זאת אומרת, לשחורים היו יותר עבדים שחורים מאשר ללבנים. ומי שהפסיק את העבדות, כולל אצל השחורים, היה התרבות המערבית. אז תוקפים את התרבות המערבית, שהיא התרבות הכי טובה שהייתה קיימת, במובן הפלורליסטי הזה, בגלל שהיא לא מושלמת, ובגלל שהיו בה תקופות אפלות. אבל אתה סוחב איתך את האשמה, ואתה רוצה... העיוות החולני, גם מבחינה אנליטית וגם מבחינה מוסרית, נחשף עכשיו יותר מאשר אי פעם בעבר. ויש עוד דבר שאנחנו לא מספיק שמים לו לב, בעיניי זה דבר נורא חשוב. מצבנו במזרח התיכון הרבה יותר טוב מאשר אי פעם בעבר, ואני אסביר מדוע. האם כרגע כל מדינה במזרח התיכון צריכה להגיד דברים איומים ונוראים על ישראל? כן, כי אתה לא יכול להיות פחות ביקורתי על ישראל מאשר הנשיא ביידן וקמלה האריס. כן? אז כולם בעולם הערבי בוודאי מבקרים את ישראל, ויש להם דעת קהל בירדן ברברית, כן? חלק גדול זה פלסטינאים ואחים מוסלמים וכל מיני כאלה, וגם דעת קהל מאוד רדיקלית במצרים ובמקומות אחרים, אבל מעבר לכל זה, פעם ראשונה, ברור לערבים, לרוב המדינות הערביות, שלא רק ראוי להשלים איתנו, אלא שהם לא יכולים בלעדינו. וזה מהפכני. כי יש, לרוב מדינות ערב, יש להם 3 אויבים שבדיוק 3 האויבים שלנו. איראן, האחים המוסלמים והטמטום של ארצות הברית. זה 3 האויבים הגדולים. איראן היא מדינה חזקה. באיראן יש לנו את הבעיה שהיה לנו בגרמניה הנאצית. עם מוכשר עם שלטון ברברי. ועד שהשלטון הזה לא ייפול, ואני לא יודע להגיד לך מתי זה יהיה, איראן מנסה להשיג הגמוניה במזרח התיכון, איראן היא חזקה, הערבים הם חלשים, הערבים יודעים שאיראן חזקה והם חלשים, אם איראן משתלטת על המזרח התיכון, עם כל הפוטנציאל של הנפט, המעברים הבינלאומיים, מקה ומדינה וכו', אני מציע לאירופאים להתחיל להרטיב את המכנסיים, כן? והמגמה הזאת ברורה היום בעולם הערבי, וברור לערבים שהגורם היחידי שהוא מספיק חזק ומספיק נחוש כדי להילחם באיראנים, זאת ישראל. גם ארצות הברית חזקה, אבל ארצות הברית לא נחושה, ויכול לבוא בנשיא כמו ארצות הברית, שעושה רק מה שמזיק לאינטרסים של ארצות הברית ולתרבות המערבית. לפי דעתי הנשיא הגרוע ביותר... ביידן? לא, אובמה. היה הנשיא הגרוע ביותר בתולדות ארצות הברית במובן של מדיניות חוץ. ביידן פחות גרוע מאובמה. אובמה חיזק את אויבי ארצות הברית והחליש את בעלות הברית של ארצות הברית. ביידן חיזק את אויבי ארצות הברית וגם חיזק את ידידי ארצות הברית. אז זה יותר טוב, כן? מאשר אובמה. אי אפשר להיות יותר גרוע מאובמה. אגב, זה גם צריך לתת לנו משהו, תראה, ניקסון היה אחד האנשים הדוחים ביותר שאני יכול לעלות על הדעת, ואובמה אחד האנשים המלבבים ביותר שאני יכול לעלות על הדעת. אבל ניקסון היה נשיא מעולה במדיניות חוץ, ואובמה היה נשיא קטסטרופלי במדיניות חוץ. אז אם אתה מחפש חבר... זהו, טראמפ הוא לדעתך חבר?
לא, לטראמפ יש בכלל בעיה, הוא עצמו לא יודע מה הוא רוצה. אין לו הרי תפיסה אסטרטגית, הוא עובד לפי אינסטינקטים, ואתה אף פעם לא יודע איזה אינסטינקט תשתלט עליו. כן. אבל לנו יש שותפות עם הרוב הגדול של העולם הערבי, במובן האנטי-איראני. הדבר השני, זה נגד האחים המוסלמים. הרי אם האחים המוסלמים בעזה, חמאס, יצליחו, ואם האמריקאים יהיו מספיק מטומטמים כדי לשקם את עזה, יוכלו האחים המוסלמים להגיד, גם רצחנו יהודים, גם אנסנו יהודיות, גם ערפנו יהודים, וגם יש לנו חיים יותר טובים מאשר מצרים. מה תהיה התוצאה? הם השתלטו על מצרים. מה יהיה התוצאה בכל רחבי המזרח התיכון? מלחמה אזורית בהובלת מצרים. כן? הרי צריך להיות אידיוט, כמו שהיה אובמה במצרים, כדי לאפשר למורסי להחליף את מובארק. אז אולי הוא לא יכול היה למנוע את זה, אבל הוא אפילו לא ניסה, כן? ולהפך, הוא עוד תרם לזה גם בצורה בלתי ישירה. ולכן זה האויב השני. מה שרע לאחים המוסלמים, טוב לכל העולם הערבי וטוב לישראל. והדבר השלישי זה הטמטום האמריקאי. גם הסעודים וגם האמירתים וגם המצרים יודעים עד כמה אסור להקשיב לאמריקאים. צריך לנסות להתחבר אליהם, צריך לנסות להיעזר בהם, אבל אסור להקשיב להם. כי האמריקאי מאמין, זה דבר שאמרתי אותו עשרות פעמים, אבל אני אחזור עליו עוד פעם. האמריקנים מאמינים שבכל סדאם חוסיין יש תומאס ג'פרסון קטן שרוצה לצאת החוצה. רק הייתה לו ילדות קשה וצריך לעזור לו. כן? הם סובלים מאופטימיזם טרמינלי לגבי העובדה שכל אדם הוא אמריקאי שלא הגיע למלוא מיצוי האמריקניות שלו, ורק ניתן לו סיוע הומניטרי ונקשה על האויבים של האויבים שלנו, נקשה על בעלי הברית שלנו, ואז הוא יכיר לנו תודה. הם חיים בעולם הזוי, ולכן דרך אגב יש להם אסטרטגיה. אתה רואה? אנחנו, אין לנו אסטרטגיה. לאמריקנים יש, למשל, הייתה להם אסטרטגיה להביא דמוקרטיה לעיראק. הייתה להם אסטרטגיה להביא זכויות נשים לאפגניסטן. עכשיו יש להם אסטרטגיה להביא שלום לפלסטינאים. כל שלושת הדברים האלה הם הזויים, מטורללים, עם אפס סיכוי. אבל אסטרטגיה יש, זה נראה נהדר על הנייר. וכאן פרשנים מטומטמים יכולים לשבת באולפנים ולהגיד, אין לישראל אסטרטגיה. הם מתכוונים שאין לישראל פתרון. ואין פתרון. אתה רוצה פתרונות, תפתור תשבצים. לתשבצים יש פתרון. למה שקורה בעזה אין פתרון. אם הלבנונים מוכנים לקחת מדינה שפעם קראו לה שוויץ של המזרח התיכון, ולדרדר אותה עוד לפני ה-8 באוקטובר, לדרדר אותה למצב שבו אם אתה בא לבית חולים, אתה צריך להביא את התרופות של עצמך, אחרת לא יטפלו בך, שאתה לא יכול להגיע. ולמה? כי הם לא היו מוכנים לוותר על 10% מהשחיתות שלהם. הצרפתים אמרו להם, תוותרו על קצת מהשחיתות ותקבלו מיליארדים. לא. ויש לך מדינה לא מתפקדת, וכל המערכת, אני כבר לא מדבר על סוריה ועל עיראק ועל סודן ועל תימן, אבל לבנון, כן? ועוד אמרו, הנוצרים זה דבר אחר, קדחת, כן? יש לך פה כשל בסיסי, ואותם גורמים בעולם הערבי שמבינים מה עומד בפניהם, יודעים שישראל היא בעלת הברית הכי אמינה במאבק נגד, עוד פעם, איראן, אחים מוסלמים, איוולת אמריקאית. שאנחנו נכנסים לרפיח, אז האמריקנים באבל, במפרץ הם מעמידים פנים שהם באבל, הם אומרים שהם באבל, אבל הם חוגגים בליבם. כי הם מבינים שהאחים המוסלמים יהיה להם רע, ואם רע לאחים המוסלמים, טוב לכל אחד בעולם הערבי. טוב לירדן, טוב למצרים, טוב לאמירויות, טוב לערב הסעודית, טוב למרוקו. כן? ולכן אני טוען שמצבנו, מי שמסתכל מעבר לאופק המיידי, מעבר לשאלה אם ביבי כן או ביבי לא, ואם הוא עשה דבר יפה או לא דבר יפה, ואם עשו בהפגנות, אם העבירו את בלפור לקפלן, ומה זה עושה, לא יודע. כל הדברים האלה הם משניים לשאלה
האם ישראל מתמודדת יותר טוב מכל דמוקרטיה אחרת עם הסוג החדש של מלחמה, והוכיחה, דרך אגב לא לנצח, אנחנו הכינו בצורה קשה מאוד את הפלסטינים באינתיפאדה השנייה, וזה החזיק 20 שנה. וגם היום, כשיש היקף גדול מאוד של טרור בגדה המערבית, הרוב הגדול של האוכלוסייה לא מצטרף. למה הם לא מצטרפים? כי שברנו להם את הפרצוף. זו הסיבה היחידה. למה ערביי ישראל לא עושים את מה שהם עשו בשומר החומות? בגלל שהם למדו מה אנחנו מסוגלים לעשות, והם רואים איפה עומדת היום דעת הקהל הישראלית, ומה יקרה אם הם יעשו את זה, עוד פעם. במזרח התיכון, אם הרדיקלים לא מפחדים ממך, אתה צריך לפחד מהם. האופציה של live and let live לא קיימת פה. או שמפחדים ממך, או שאתה צריך לפחד מהם. ואנחנו מוכיחים שאנחנו מסוגלים לעמוד בעניין הזה, בלי לוותר על המהויות הערכיות, שהם הדבר שבשבילו אנחנו קמים בבוקר. ובגלל כל זה אתה אופטימי. אני אופטימי, כן. אני אופטימי כי אנחנו מסוגלים לעמוד בפני אתגרים שאף אחד אחר לא מסוגל לעמוד. אני לא מכיר היום בעולם חברה יותר חסונה מהחברה הישראלית, וזה קשה בלי ממשלה. אנחנו את כל ההישגים האלה עושים בלי ממשלה, הממשלה הזאת לא מתפקדת. אוקיי, אני בדיוק אשמח. בוא ניכנס לזה, וברשותך גם לעניין החרדים. ברצון. בוא נתחיל מהממשלה, ואז נסיים בחרדים. אתה אומר שהממשלה לא מתפקדת, ואתה אומר אתה יודע, השחיתויות בלבנון הפילו אותם לאבדון שם. כן, לא, אנחנו לא קרובים לזה. אנחנו לא קרובים לזה, כי בלבנון החברה מושחתת. הבנתי. לא רק הממשלה, כל המערכת מושחתת. איפה שאתה נוגע. בוא נגיד ככה, אצלנו יש איים של שחיתות. שם יש אוקיינוס של שחיתות בכל רחבי העולם הערבי. כל המערכת מושחתת. אבל מה בנוגע להתנהלות של הקבינט, של הממשלה עצמה? הרוב הגדול שם לא מוצא חן בעיניי. אני לא הצבעתי בשביל הממשלה הזאת, אני חושב שזאת ממשלה הכי גרועה שהייתה במדינת ישראל, אבל אני חושב שהרוב הגדול של ההחלטות במלחמה היו ההחלטות הנכונות. ואני חושב שלא במקרה, גם כשגדי ובני היו בתוך הממשלה, אז היו פחות או יותר החלטות מאותו סוג. עכשיו הם מנסים לבדל את עצמם, אבל בגדול זה הולך לאותו כיוון. מה בנוגע אבל לחוסר קבלת עסקאות והסכמי הפסקות אש? אני חושב שלא הייתה אף פעם עסקה של... יש עסקות הזויות, יש סיפורי מעשיות שאין להם שום בסיס עובדתי, על איך אנחנו נעשה עסקה, ואז נחדש את המלחמה, ואז יהיה הסדר בלבנון, ואז תהיה נורמליזציה עם סעודיה, והזיה גמורה. אבל יש טענות מצד השמאל של המפה, שטוען שמשהו שחשבתי שאתה תסכים איתו, שזה בעצם העניין שביבי רוצה לעשות החלטות טובות עבור ישראל ברמת הניצחון, ומי שלא נותן לו זה בן גביר וסמוטריץ' והמפלגות החרדיות. לא, תראה, אני מאוד מאוד מתנגד לבן גביר וסמוטריץ', סמוטריץ' אפילו יותר מסוכן, בן גביר יותר מגעיל, סמוטריץ' יותר מסוכן, יש כאן, בן גביר זה פשיסט 24 קראט, כן, שם אין בכלל בעיה, ולצערי סמוטריץ' הוא איש מאוד מתוחכם, אבל המשיחיות שלו היא ממש מסוכנת בצורה קשה ביותר. אבל הרוב הגדול של ההחלטות הגדולות של המלחמה היו נכונות, וכל ממשלה ישראלית הייתה מקבלת אותה. אבל בתחילת המלחמה עם לבנון, בתחילת הימים הראשונים עכשיו עם לבנון, היה עכשיו מיד, ראו שהם לא כמו שחשבנו, והם הציעו הפסקת אש, והסיבה שסמוטריץ' לא נותן זה בגלל חזונות משיחיים לגבי הקרקע. לא מעניין אותי מה הסיבה. אני שואל את עצמי, האם היה מוצדק לעשות עכשיו הפסקת אש בלבנון, והתשובה שלי היא לא. עכשיו, בלי קשר לסמוטריץ' או לבן גביר, כן? עצם העובדה שסמוטריץ' חושב כמוני או נגדי, לא מעניינת אותי, אני לא מכניס אותה בכלל למערכת השיקולים. אני שואל שיקולים ענייניים, ולדעתי ההתנהלות של ישראל במלחמה, ההחלטות העקרוניות של ישראל במלחמה, היו נכונות. יש הרבה שגיאות, אני למשל חושב שהיינו צריכים להתחיל מיד בעזה וברפיח יחד, כן? ויש כל מיני דברים שלמדנו בדיעבד, ויש כל מיני דברים שאפשר היה לעשות מלכתחילה, אבל אם אנחנו נסתבך בכל אחת
מן ההחלטות המיקרו ולא נראה את תמונת המקרו, אנחנו לא נבין את המציאות בעיקרה. אבל אני אגיד לך איפה הבעיה, הבעיה היא יותר עמוקה. מדינת ישראל זקוקה לממשלה יהודית ציונית, שהיא אפשרית במדינת ישראל, משום שיש לה 80 חברי כנסת מתוך 120. וזה להקים ממשלה בין מרץ לבין הליכוד, שאין ביניהם שום הבדל חשוב בשום עניין חשוב, אני מיד אפרט ואני אסביר את העניין הזה, בלי מפלגות חרדיות, בלי מפלגות ערביות, בלי פשיסטים ובלי משיחיסטים. ואם מקימים ממשלה כזאת, זאת ממשלה, ממילא זה מי שבנה את מדינת ישראל. מי שבנה את מדינת ישראל זה היהודים הלא חרדים והדרוזים. אני מציין את הדרוזים למרות מספרם הקטן כן, מאוד. מספר קטן, אבל... כן, אבל אני מציין אותם בשביל להסביר ציונים. שלא צריך להיות יהודי בשביל כן, זה. כן, כן? מספיק שאתה מזדהה עם המדינה, ואני מאוד שמח על היחסים הטובים, והייתי רוצה שיהיו יותר טובים, עם הדרוזים, ובעיניי זאת הצלחה גדולה. הסיבה שאתה מכליל את החרדים ביחד עם הערבים, זה בגלל החוסר ציוניות, החוסר לא, קודם כל קבלה של הצבא. מדובר באורח חיים פרזיטי. אם יש לי חרדי שעובד בעבודה אמיתית, לא עובד בלתת שירותי פרזיטיות לפרזיטים, ומקבל משכורת מהמדינה כדי לחנך פרזיטים בלי לימודי ליבה, כדי שימשיכו להיות פרזיטים. זה בשבילי לא בן אדם עובד, כן? או בן אדם שעובד בשחור, דבר שהוא מאוד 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 מקיף בחברה החרדית. אבל חרדי, הגון, שעובד ומשרת בצבא, זה לא ענייני מה אמונתו הדתית. אבל אני רוצה להביא דוגמה, אני חושב שכבר סיפרתי אותה פה, כי היא כל כך חשובה. אבי סבי היה חרדי במובן של איך שהוא התלבש ואיך שהוא התפלל וכו'. אבל על מצבתו שנתגלתה לאחרונה בגרמניה, כתוב בעברית, מצד אחד כתוב בגרמנית, מצד שני כתוב בעברית. כתוב, כל חייו חי מיגיע כפיו. בזה הוא התגאה, הוא לא היה פרזיט. הוא יכול ללמוד תורה, כן? אבל הוא לא פרזיט. אז משהו שחשוב לי להבהיר, בגלל שבפרק הקודם העלית את הרעיונות ואת הביקורת שלך כלפי התרבות החרדית, והרבה מהתגובות היו אפילו שזה גובל באנטישמיות. כי חושבים שחרדים זה הביטוי האולטימטיבי של יהודים. מה יהודי בחרדים? לא רק, אני יהודי לאין שיעור. יותר מאשר חרדי. אבל אתה גם מבקר משהו לא בנוגע אליהם כבני אדם, אלא לגבי ההתנהגות שהם גייסו בשנים האחרונות. בוודאי, לא, זה דמגוגיה פרימיטיבית. מי שאומר את זה הוא דמגוג, ומי שמקשיב לזה הוא פרימיטיב, כן? כי ההנחה היא שמותר לבקר יהודים אחרים, אבל לא חרדים, כי החרדי הוא יותר יהודי ממני, הוא פחות יהודי ממני. לאו דווקא. אגב, הוא גם מכיר את המקורות היהודיים פחות ממני. אבל לא צריך את ההיררכיה, אלא עצם זה שהוא יהודי. אז רגע, אם הוא אסור לבקר שום קבוצה של יהודים על פי התנהגותם? אפשר אבל להגיד את אותו דבר על הציונות בנוגע לא. לאיך שמסתכלים עלינו מבחוץ. לא, אנחנו אומרים שכשמדינה לא. נוקטת עמדה נגד... העובדה שאומרים דברי שטות לא אומר שאסור להגיד דברי טעם. אני מציע פשוט לא ללכת בכיוון הזה. תראה, אני יכול לדבר על האנסים במדינת ישראל, שאני מניח שרובם יהודים. הבנתי. ובוא נגיד על האנסים היהודים במדינת ישראל. אני מתייחס להתנהגותם, לא ליהדותם. אין שום קשר בין יהדות לבין פרזיטיות. אין קשר. מי שרואה את הקשר הזה, הוא או דמגוג או פרימיטיב. אין שום אפשרות אחרת לטעון שכדי להיות יהודי אתה צריך להיות פרזיט, או כדי להיות יהודי אתה צריך לא לשרת בצבא. אז למה זה ככה כל כך רווח שם בעיניך? זה רווח משום שיצרו מצב שמאות מיליארדים שגונבים ממני, מהאנשים העובדים, נותנים אותם לפרזיטים כדי שהם יתמכו בממשלה מסוימת. למה זה קרה? זה קרה בגלל קוצר הראות, בגלל שגם הימין וגם השמאל רצה להיות בשלטון, וכדי להיות בשלטון הוא הלך עם החרדים. מי שהולך עם המפלגות החרדיות, אני חושב שלא תהיה אי הבנה,
אין לי בעיה עם שר חרדי בתנאי שהוא לא ממפלגה חרדית, כפי שמפלגות חרדיות נראות היום. אם יום אחד תהיה מפלגה חרדית שתרצה שירות בצה"ל ותעודד את אנשיה לעבוד, אז מצידי גם מפלגה חרדית. אין לי בעיה עם הסוג הזה. אני רק אומר, המפלגות החרדיות של היום, הן מפלגות תומכות פרזיטיות, אפילו אם לא כל חבריהן פרזיטים, אבל הן תומכות באורח החיים הפרזיטי, הם משתמשים בכוח שלהם הפוליטי, כדי לגנוב ממני את הכספים שאני עובד, את הנכסים שאני עובד קשה, הם גונבים ממני בשביל פרזיטים, ובשביל אנשים שלא מגינים עליי. זה אנטי-יהודי. אתה יודע מה? לפי הרמב"ם, כן? לא לפי בר בורחוב, כן? אלא לפי הרמב"ם. איך אתה אז אופטימי, שזה כל כך רווח? משום שיש לי 80 חברי כנסת בין מרץ לבין הליכוד, ואני חוזר, אין ביניהם ויכוח. בוא אני אתן לך דוגמה, למה אין ביניהם ויכוח. קודם כל, לשמחתי, אין בארץ סוציאליסטים, כן? זה כבר דבר טוב. אפשר לטעון שהקיבוצים הם סוציאליסטים. לא. לא, אפילו הקיבוצים עברו הפרטה ברובם, בחלקם הגדול, וחוץ מזה, זה בסדר שיש, תמיד בשיא גדולתם של הקיבוצים זה היה 3%. אז בואו נסתכל, זה לא קיים, אין סוציאליסטים. סוציאליסטים... מרקסיסטים, קומוניסטים. אין סוציאליסטים כאלה. ואין גם הרבה קפיטליסטים חזיריים. היום הוויכוח האמיתי בגושים הגדולים של החברה הישראלית, זה אם חברת הרווחה, מדינת הרווחה, תזוז קצת ימינה או קצת שמאלה. אז יש כאלה שרוצים יותר ויש כאלה שרוצים פחות, קצבת זקנה, קצבת נכים, דמי אבטלה, ואפשר כל דבר באופן ענייני להגיע לזה. אין בארץ שום מחלוקת כלכלית, אין שסע פוליטי על פי מעמד כלכלי. בישראל. יש אגדות שממציאים כאילו שיש, כל מיני פרופסורים שאין להם דבר אחר לעשות בחיים. רוב הוויכוח בציבור הוא על אמוני ללא אמוני. רגע, אז זה דבר אחד, שאין ויכוח. דבר שני, אין ויכוח על השאלה מי ידידי ארצות הברית ומי אויביה. שארצות הברית היא הידידה, שאיראן היא האויב הגדול, שאין מה לעשות עם הפלסטינים. תראה, היום אין מפלגה שרוצה להקים מדינה פלסטינית, עכשיו, כן? גם לא הדמוקרטים, מה שנשאר ממרץ ומפלגת העבודה, לא רוצים עכשיו לקחת את אבו מאזן ולתת לו מדינה עצמאית כדי שיביא את האיראנים לטול כרם. נראה לי שמרץ עדיין כן. יש אולי איזה קאט ב3 בתי קפה, שעוד מתעסקת בדברים. גם ככה הם מתחת לאחוז החסימה. כן, אני מדבר על מגמות גדולות. לכל טמטום יש תומכים, כן? ויש כתות שונות, אבל אני מדבר על כוח ציבורי רחב. אין. אבל אתה לא מסכים עם הטענה החרדית שהם גדלים דמוגרפית? רגע, חכה לגדלים דמוגרפית, חכה רגע. אני אגיע לעניין הזה, אל תדע. אני איתך, כן? וגם בנושא המשפטי, כן? בסוף ברור מה יקרה, פחות או יותר פשרת הנשיא, כן? לי יש ביקורת פה ושם על מה שבוז'י מציע, אבל בעניינים ספציפיים, אבל בגדול. אפשר להגיע להסכמות, כל אחד מהצדדים הפך את זה לדגל, כי הוא נתן לרדיקלים להשתלט עליו, כן? או לחיות ולברק, או ליאיר לוין. גולן. לא יאיר גולן, ללוין. ליריב לוין ולרוטמן וכו'. כן? הרוב הגדול של הציבור הישראלי רוצה checks and balances, איזונים פנימיים. מרכז. שלא בית המשפט העליון יהיה לו כוח דיקטטורי, ולא הממשלה תשתלט ולא הם ישתלטו, אלא למצוא שצריך להגיע להסכמה. דרך אגב, מה שעשה גדעון סער בוועדה לבחירת שופטים, זה קרוב מאוד להסדר שכולם יכולים לחיות איתו. כן? כי הוא מחייב פשרות בין הגורמים השונים. אז אפשר לתקן את זה פה ושם. אין ויכוחים של ממש בשום דבר. אין גם עוד ויכוח בנושא היהודי, שמצד אחד, אני מדבר שוב, בין מרץ לבין הליכוד. מרץ נראה לי זה באמת כבר קצה, כי פה אני חושב שיש אין ויכוח. כמעט מרץ, מה שהיה פעם מרץ כבר לא קיים. אז זה לא מרץ, זה העבודה, זה השמאל. אז בסדר,
העבודה, אבל עצם העובדה שמרץ מתאחדת עם העבודה, בגלל שאין מרץ, כן? כן, בדיוק. אז זה בדיוק העניין, שבעצם גם ממה שהיה מרץ, כן. ועד לליכוד. פשוט יש קולות בשמאל, היהודי, עזוב את הקולות. כן, שמוכן להפסיק עם מי היהדות ששומע והמדינה. קולות, שידבר עם ז'נדרק. אני לא... בסדר, יש קולות. כן, אוקיי. לא פשוט מעניין אותי. עיקר הריב הוא ביבי, לא ביבי. הדברים הזניחים לא מעניינים אותי. עכשיו, אני אגיד לך גם עוד דבר. אין בעיה גדולה בזהות יהודית. כן. זאת אומרת, חוץ מהחרדים, שמשתמשים בזה כמכשיר, שאין לזה שום קשר ליהדות. כן? גם החילונים, אני חילוני רדיקלי, אוקיי? אני לא יודע איך נראה בית כנסת מבפנים. כן? אני, לא רק שאני לא מקיים תרי"ג מצוות, אני מאוד סלקטיבי בעשרת הדיברות. כן? יש אחת שאני לא מבין, ואחת שאני בשום פנים ואופן לא מוכן לקיים, כי זה ממש יפגע בשמחת חיי בהרבה תחומים. לכבד את אביך ואת אמך. לא, זה בדיוק מה שאתה יודע. אתה יודע בדיוק למה. אני לא אומר שאני מצליח, אבל אני מנסה. עצם הניסיון הוא משובב נפש. לעומת זאת, אני מכיר את הטקסטים היהודיים יותר טוב מהחרדים. אני מכיר את התנ"ך לאין שיעור יותר טוב מהם. הטקסטים האלה מדברים אל ליבי. אני לא מכיר טקסט יותר נפלא מאשר בשוב אדוני את שיבת ציון היינו כחולמים, אז ימלא שחוק פינו לשוננו רינה, אז יאמרו בגויים הגדיל אדוני לעשות עם אלה טקסטים נפלאים, הם תשתית הזהות הקולקטיבית שלי. ואין בעיה לקיים כאן מדינה יהודית, שהמונח יהודי לא מגויס על ידי פרזיטים כדי לגנוב ממני כסף ולחיות על חשבון הדם שלי. כן? ואין ויכוח, ושם יש 80 חברי כנסת. ברגע שהחרדים לא בממשלה, ואתה לוקח מהם בחזרה את הכספים שהם גנבו לי, הפרזיטים האלה צריכים ללכת לעבוד. וברגע שהם ילכו לעבוד ויפגשו בני אדם אמיתיים, יתמוטט אורח החיים שלהם, ושם הם צודקים. הם אומרים, רוצים למוטט את אורח החיים שלנו. כן, אני רוצה למוטט את אורח החיים הפרזיטי, שבו אתם חיים על חשבון דמי ועל חשבון זיעת אפי. בשום פנים ואופן לא מוכן לזה. ולכן אני חושב שגם הריבוי הטבעי העצום, למה הם יכולים לעשות ריבוי טבעי? כי אני משלם בשביל הילדים שלהם, כאשר הם מתעללים בילדים שלהם, והופכים אותם לפרימיטיביים, לבלתי ניתנים להעסקה, ל-unemployable, כדי שהם יהיו תלויים ברבנים המושחתים. אין במדינת ישראל שחיתות, אני לא מכיר שחיתות בשום מקום, שהיא שחיתות כל כך גרועה כמו השחיתות של הרבנים. כי הם עושים את זה על חשבון הילדים שלהם. הם מתעללים בילדים שלהם. וברגע שאני לא אממן את הגידול המופרע שלהם, ודרך אגב, אם יהיה גידול של ילדים קונסטרוקטיביים, אני בעד, שיהיה לבן אדם 6 ילדים. אם אני הייתי מתחיל היום, היו לי 8, אוקיי? אבל אני הייתי מפרנס אותם. ואני הייתי שולח אותם לצבא, והם היו מפרנסים אותי, והם היו משלמים מיסים, והם היו בונים את המדינה, במקום הפרזיטים האלה שגונבים את המדינה, במקום לבנות אותה. כשנוציא להם את צינור הכסף, אתה אומר שהילודה תרד? ברגע שיוצא צינור הכסף, מת כל אורח החיים הזה. הם יכולים לחיות רק על חשבוננו. הם חיים על חשבון הדם שלנו, כי אחרת ערבים היו שוחטים אותם, כמו בחברון ב-29, והם חיים על חשבון העבודה שלנו, ובלי זה אין להם חיים. א', האם אתה רואה שזה פיזית יכול לקרות, שזה ייפסק? כן, כן. א', אני אשמח לשמוע על זה, אבל גם ב', יש את הקטע שהם באמת מאמינים בזה מעבר ל... לא מעניין אותי במה הם מאמינים. לא מעניין אותי. יש הרבה מאזינים שלנו שהם מגיעים, מה זה קשור לאמונה? מה זה קשור לאמונה? אם אני הייתי יהודי שומר מצוות, הייתי רואה את החרדים כאויבים עוד יותר גרועים שלי. הם פשוט, יש רציונל מאחורי החוסר הסכמה עם הפרויקט הציוני. יש שם רציונל. אז אל תהיה פה. את זה הקימו הציונים בשביל העם היהודי, ואתם אויבי העם היהודי. אתם אויבי העם היהודי, כי אם אתם תהיו חלק גדול של האוכלוסייה, נראה כמו תימן, פרימיטיביים כמוהם. לא נראה לך שלשם זה הולך?
מה? לא, אני חושב שאנחנו עדיין יכולים להתגונן. אז איך? כי הם תלויים בנו. כי בלעדינו אין להם חיים. וברגע שאנחנו נחליט לא לתת להם להרוס אותנו, הם לא יכולים להרוס אותנו. אבל הם משחקים טוב מדי את המשחק הפוליטי. לא, אבל הם משחקים כי אנחנו מוכנים לתת להם לשחק. כי אנחנו אומרים, מה יקרה עם איזה עניין שולי זניח, כאשר מה שמתמוטט לנגד עינינו, זאת המדינה. כן, כן? בדיוק. ואני חושב שיש בנו הרבה יותר, אנחנו חפצי חיים הרבה יותר מאשר לתת להם להביא עלינו חורבן. כן? אבל איך בפועל? אתה רואה ברגע שאתה מקים ממשלה בלעדיהם, עזוב. איך אפשר? לא ביבי, יאיר לפיד, יקים ממשלה, אז איך, הוא עדיין צריך את החרדים בגלל איך שהם לא, כי הוא צריך ללכת עם הליכוד. אבל הוא לא ילך עם הליכוד, כי הציבור שלו לא מוכן שהוא ילך עם ביבי. לא, הציבור שלו צריך להבין שהחרדים הם איום הרבה יותר גדול מאשר הליכוד. עכשיו, הליכוד לא צריך להישאר גוטליב ואמסלם. הליכוד לא מייצג את האלקטורט של הליכוד. אבל אם יאיר לפיד ילך עם ביבי, הוא יבגוד בבוחר שלו. עזוב אותי עם השמות, כי זה לא מעניין אותי. אני שואל אותך שאלה לגמרי אחרת. איזו? אם הליכוד משקף את האלקטורט של הליכוד, האלקטורט של הליכוד לא רוצה לא את החרדים, לא את גוטליב ולא את אמסלם וגם לא את יריב לוין. איך אני יודע? כאשר בני גנץ עוד היה בתוך הממשלה, הליכוד איבד חצי מהמנדטים שלו שעברו למגרש החנייה של בני גנץ. הם רוצים להישאר בליכוד, אבל לא בליכוד הרדיקלי. כן? ולכן, בין הליכוד הלא רדיקלי לבין מפלגת העבודה שכבר אין בה מרכיבים רדיקליים, כרגע עוד יש לה את לזימי בתור בדיחה סוציאליסטית, כן? אבל בסדר, זה חוש הומור, צריך קומיק רליף, אז יש לזימי, כן? אבל ברגע שאין לך כבר את הזהב הגלעונים, ואתה נפטר מהגוטליבים, כן? אין ויכוח אמיתי. אבל יש את הוויכוח שהוא ביבי. אני מבין שאתה לא רוצה להיכנס כן, אבל ביבי, מה, יש לו חיי נצח? כן? ביבי יחיה לנצח? לא. אני מאושר מהעובדה שהציבור הישראלי מבין היום שכאשר צה"ל צריך להגן על המדינה, הפרזיטים החרדים לא רוצים להתגייס לצה"ל. כן. וזה לא היה לי לפני שנתיים. מצבי היום יותר טוב מאשר לפני שנתיים. יש סוף סוף שנאה לאלה שמגיע לשנוא אותם. הם הרוויחו את השנאה הזאת ביושר. וואו. כן? כאשר נותנים להם מיליארדים, כאשר אין כסף למפונים, ואין כסף לשיקום, ולהם נותנים מיליארדים, זה נפלא, שיתנו להם יותר, תהיה יותר שנאה. כן? אני רוצה שיבינו מה מאיים על העם היהודי. וכל האופטימיות שלי תלויה בפגיעה ביכולתם של החרדים לדרדר אותנו למדינה פרימיטיבית. מי רוצה לחיות פה כדי לפרנס את הפרזיטים האלה? אף אחד, כן, אני מסכים. אז לכן, כל מי שישמע את הפודקאסט שלי יבין ילך להילחם בכיוון הזה. אני לא אצביע לשום מפלגה שלא תתחייב לא ללכת עם החרדים. אולי זה מה שנראה בבחירות הקרובות. אני פסימי ברשותך, אבל אני פסימי בנושא. יכול להיות שבבחירות הקרובות לא, אבל זה לוקח עוד, תראה, גם בבחירות שמיד אחרי מלחמת יום הכיפורים, לא בא לידי ביטוי מה שלמדנו במלחמת יום הכיפורים. זה היה ב-77. אתה זוכר? לא ב-73, ב-77. אבל גולדה התפטרה. כן, אבל השינוי התחולל, גולדה התפטרה והביאו את רבין מאותה מפלגה. הציבור עדיין היה נאמן. ואני לא אהבתי את השינוי לכיוון הליכוד. אבל לפעמים יש תגובה מושהת. אני שמח שהחרדים מוכיחים בטיפשותם, הם מוכיחים לציבור הישראלי עד כמה הם אויב של המפעל הציוני, ואויב של עתיד העם היהודי. וואו.
טוב, אנחנו לצערי הגענו לסיום. טסו תמיד השעתיים צריך האלה. לסיים בטון אופטימי כן. של איבה כלפי מישהו. כן, אנחנו תמיד עושים את אותו זה מהלך. משובב נפש. אנחנו עושים את זה מגלובלי להכי נקודתי. אז כן. טוב, אני מקווה שלקחתם מהשיחה כמו שאני. ממש תודה לדן שפטן שהתארח. כן ירבו, מה שנקרא. וזהו, שוב, תודה רבה. ברצון, בשמחה.